צהריים טובים. צהריים טובים לכולם. בשיעור שעבר אנחנו דיברנו על stochastic gradient descent, ודיברנו על ההשפעה של קצב הלמידה. קודם כל הייתה לנו סימולציה שהצגנו בכיתה, שיחקנו איתה טיפה, וראינו מה קורה כשמשנים את קצב הלימוד. ובעיקרון ראינו כל מיני דברים, הסתכלנו על כמה זמן לוקח לדברים להגיע בערך לאזור הנכון, הסתכלנו על, כשזה מגיע, כמה זה קרוב לפתרון הרצוי. ראינו שאם קצב הלימוד נניח גדול מדי, אז אנחנו מגיעים קרוב, אבל אז יש פלוקטואציות סביב הפתרון. ראינו שאם קצב הלימוד גדול מדי, אז הדינמיקה יכולה להתבדר. והמסקנה האיכותית הייתה שקצב הלימוד צריך להיות לא גדול מדי, כי אם הוא גדול מדי לא תהיה התכנסות. והוא צריך להיות לא קטן מדי, או יש שתי בעיות עם קצב למידה שהוא גדול מדי. אם הוא ממש גדול מדי, אז אנחנו בכלל לא מתכנסים. ואם הוא גדול, אבל נגיד איזה ערך בינוני, אנחנו מתכנסים, אבל אנחנו מתכנסים ליד. יש כל הזמן פלוקטואציות סביב הפתרון שאנחנו מגיעים אליו, אנחנו לא ממש מגיעים לפתרון האופטימלי. צד שני, אם אנחנו לוקחים קצב לימוד שהוא קטן מדי, אז הלמידה היא נורא איטית. אחרי זה אנחנו פתרנו בעיה ספציפית של פרספטרון חד-מימדי, שיש לו אינפוט שהוא תמיד אחד, ויש לו קשר אחד שקראנו לו W, ויש לנו אוטפוט שקראנו לו Y, וה-Y 0 מיו הוא שווה ל... נראה לי שעברנו לסימון Y0N, היה דיון שלם בנושא, זה בטח אתם זוכרים, Y0N שווה ל-W כוכב ועוד ZN, ודיברנו על למידה במערכת הזאת, ובמערכת הזאת היינו,
המערכת היא מספיק פשוטה, שיכולנו לפתור אנליטית את ה, ולמצוא, לחשב את הפתרון ואת השגיאה כפונקציה של, כפונקציה של קצב הלימוד, וראינו שאם יש לנו הרבה מאוד דוגמאות, אז כדאי לנו לקחת קצב לימוד שהוא קטן, ואם יש לנו מעט דוגמאות, כדאי לנו לקחת קצב לימוד שהוא גדול, שהיתרון של קצב לימוד שהוא גדול, שאנחנו שוכחים, גדול אבל לא מדי, גדול שלא נתבדר, אבל גדול יחסית שמהר מאוד יתקרב לאזור הנכון של הפתרון. אם יש לנו הרבה דוגמאות, אז אפשר להרשות לעצמנו קצב לימוד קטן, שיביל אותנו גם בצורה מדויקת. זה מה שעשינו שיעור שעבר. הייתה לך שאלה. מה זאת אומרת מקטינים את הצד? לא דיברנו על הקטנה של הצד, דיברנו על צדים קבועים. אנחנו מתקרבים פחות, אבל קצב הלימוד נשאר אותו דבר. כן. ההתכנסות היא התכנסות אקספוננציאלית. לא, ההתכנסות היא התכנסות אקספוננציאלית, מה שאומר שלעולם אנחנו לא נגיע, אבל אנחנו נלך ונתקרב. לא, לא, לא. צריכים להיות זהירים. אם אנחנו לוקחים קצב לימוד שהוא קטן, תמיד השאלה היא קטן ביחס למה. אז אנחנו נתקרב, ובסוף יהיו פלוקטואציות. אם אנחנו חכה מספיק זמן, אז אנחנו יהיו פלוקטואציות סביב הפתרון הרצוי. אם הקצב לימוד הוא יותר גדול, אנחנו נגיע לאזור יותר מהר, אבל הפלוקטואציות תהיינה יותר גדולות. אז תמיד, לכל קצב לימוד סופי, תמיד תהיינה פלוקטואציות סביב הפתרון הרצוי, וחישבנו את השונות של הפתרון הרצוי כפונקציה של קצב הלימוד. כן, צריך להגירות בראש. שאלות אחרות? אוקיי, אז הדיון שלנו היה, שנייה אחת, עושה את זה ככה. אז הדיון שלנו היה בכל הזמן בשאלה של קצב לימוד שהוא קבוע. וכבר מישהו או מישהי מכם שאלו את השאלה בשיעור שעבר, אבל מה יקרה אם אנחנו ניקח קצב לימוד שמשתנה עם הזמן? עכשיו, זה לא גודל הצד שמשתנה עם הזמן, כי זה משתנה בתלות בהפרש בין, בתלות בשגיאה הרגעית, אלא שהקצב הלימוד עצמו, אותו משתנה שקראנו לו אתא, אותו פרמטר שקראנו לו אתא, הוא עצמו משתנה עם הזמן. זה מה שאנחנו נדבר עליו, וזה הנושא שנדבר עליו בתחילת השיעור הזה. שאלות? אז אנחנו חוזרים לבעיה הזאת, ואנחנו נשאל את עצמנו, מה הצורה הטובה ביותר, איזה קצב לימוד, מה הצורה הטובה ביותר או הנכונה ביותר לבחור קצב לימוד בצורה שתעשה אופטימיזציה של הלמידה. אני אחזור על השאלה, אולי לא הייתי ברור. עד עכשיו דיברנו על קצב לימוד שהוא קבוע, שאלנו מה קצב לימוד שאנחנו צריכים לקחת, והתשובה הייתה, זה תלוי במספר הדוגמאות, אם יש לנו הרבה דוגמאות ניקח קצב לימוד קטן, אם יש לנו מעט דוגמאות ניקח קצב לימוד גדול. עכשיו אנחנו מרשים לעצמנו לשנות את הקצב הלימוד מצד לצד. השאלה שאני אשאל אתכם זה, איך אני צריך לשנות את קצב הלימוד מצד לצד, כדי שהלמידה תהיה הטובה ביותר? זאת היא השאלה. אז איך אנחנו ניגשים לבעיה הזאת? אז הצורה שאנחנו ניגש לבעיה הזאת היא הצורה הבאה. נכתוב את זה כאן. אז הנושא הוא קצב לימוד משתנה. ועכשיו אני רוצה לחזור חזרה למשהו שעשינו עוד קודם, בפעם הראשונה שהצגנו את הדוגמה הזאת, ואני רוצה לדבר על הדוגמה הזאת בלמידת בטש. אז מה למידת בטש אומרת לנו? למידת בטש אומרת לנו מה הדבר הטוב ביותר שאנחנו יכולים לעשות, בהינתן שיש לנו פי דוגמאות. נכון? אנחנו מאבדים את כל היתרון שהיה לנו במהלך,
בזה שהסתכלנו על דוגמה אחר דוגמה ושכחנו את הדוגמאות. אני רוצה לחזור לתוצאה שכבר הייתה לנו כשדיברנו על למידה מסוג ב'. ועכשיו כשדיברנו על למידה מסוג ב', מה שאנחנו ראינו זה שהפתרון האופטימלי, ה-W שאנחנו צריכים לקחת, הוא שווה למה? הוא שווה ל-W כוכב ועוד 1 חלקי P. אני חוזר לסימונים הקודמים, סכום על מיו שווה 1 על P של Z מיו. עכשיו מאיפה הגיע הפתרון הזה? אז פורמלית הוא הגיע מזה שלקחנו את את האינפוט שלנו שהוא היה תמיד 1, יצרנו מטריצת קורלציה, הפכנו אותה וכולי וכולי. זה פורמלית איך הגענו לפתרון הזה. באופן אינטואיטיבי מה שיש לנו כאן זה שיש לנו מורה שתמיד נותן את אותה תשובה עם איזשהו רעש. אז הדבר הכי טוב שאנחנו יכולים לעשות זה לנסות למצוא את החלק הדטרמיניטיב של התשובה על ידי שאנחנו פשוט ממצאים על כל מה שהמורה אמר עד עכשיו. אז למצוא על כל מה שהמורה אמר עד עכשיו זה פשוט לחשב את הגודל הזה. 1 חלקי P סכום על מיו של W כוכב ייתן לנו W כוכב, וזה העבר של הרעש שעליו אנחנו ממצאים. ובגבול ש-P הולך לאינסוף, הגודל הזה הולך לאפס. שאלות? סליחה? למה זה הולך לאפס? כן, כן. אז ככה כתבנו את זה כשדיברנו על למידת בטש. אם אנחנו רוצים לכתוב את זה בסימונים החדשים, יהיה לנו משהו כמו W שווה ל-W כוכב ועוד 1 חלקי P סכום על מיו של Z מיו. מה שאני רוצה לעשות עכשיו, שאלות? מה שאני רוצה לעשות עכשיו זה לכתוב את תוצאת הבטש בצורה של כלל למידה. בצורה של כלל למידה אונליני. אני אגיד את זה עוד פעם, אני רוצה לקחת את התוצאה הזאת ולנסות לכתוב אותה באותה צורה כמו שכתבנו כללי למידה אונליין, עם לראות איך הערך של W משתנה כל פעם שאנחנו מוסיפים דוגמה, כאשר ה-W מחושב בצורה הזאת. אז איך אני עושה את זה? אני אסתכל על מה הערך של W אחרי שהצגנו למערכת N פלוס אחת דוגמאות, פחות מה הערך של W אחרי שהצגנו למערכת N דוגמאות. ההפרש הזה זה היה עדכון כשאנחנו עוברים מ-N דוגמאות ל-N פלוס אחת דוגמאות. ברור לכולם מה אני עושה? שאלות? כן. כן, אותן דוגמאות כמו קודם, רק עם עוד אחת. אבל הלמידה היא כבר לא נעשית, היא לא נעשית אונליין, היא נעשית ככה, היא נעשית בצורת בש, אבל כתרגיל אני אומר, בוא נראה בכמה אני צריך לשנות בכל פעם. אז למה זה שווה? כלומר, אני אעשה את זה. זה קונסיסטנטי עם מה שבספר. אז יש לנו N דוגמאות, אנחנו מסתכלים מה תרמה הדוגמה ה-N-ית ל-W. אז למה זה שווה? זה שווה ל-1 חלקי N סכום
על כל הדוגמאות מעכשיו, מי הוא שווה אחת, עד n של y0 mu, פחות 1 חלקי n מינוס 1, כפול סכום מי מיו שווה 1 עד n מינוס 1 של y0 mu. זה האוטפוט של המורה. אז אני מסתכל על מה שיש לי כאן, זה בעצם ממוצע על כל מה שהמורה נתן, ב-n דוגמאות, פחות הממוצע על כל הדוגמאות ב-n מינוס 1. אנחנו יודעים שהפתרון האופטימלי זה לעשות ממוצע על כל הדוגמאות שראינו עד עכשיו. אז אחרי n דוגמאות זה הממוצע, ואחרי n מינוס 1 דוגמאות זה הממוצע. אז העדכון של w זה פשוט ההפרש בין שני הגדלים האלה. בסדר? אתם איתי? איתי, רבותיי. בינתיים זה לא מסובך. אז בואו נסתכל מה יש לנו כאן. הסכום הזה מוכל בתוך הסכום הזה. יש איבר אחד בסכום הזה שלא מופיע בסכום הזה. שאיזה איבר זה? האיבר ה-N, האיבר האחרון. אז אני הולך לכתוב את זה בצורה הזאת. אז זה שווה פשוט ל-1 חלקי n כפול y0n, זה האיבר האחרון, ועוד 1 חלקי n פחות 1 חלקי n מינוס 1 כפול סכום מי מיו שווה 1 עד n מינוס 1 של y0mu. נכון? לא מסובך. עכשיו, למה זה שווה? ואני מעתיק את האיבר הראשון, 1 חלקי n y0n. ועוד 1 חלקי n פחות 1 חלקי n מינוס 1 כפול n מינוס 1 כפול w של n מינוס 1. הביטוי הזה זה הממוצע על n מינוס 1 דוגמאות כפול n מינוס 1. הביטוי הזה, מה זה 1 חלקי n מינוס 1 כפול סכום על n מינוס 1 דוגמאות? הממוצע של n מינוס 1 דוגמאות, זה פשוט ה-w בצד הקודם. אז הביטוי הזה הוא פשוט n מינוס 1 כפול w בצד ה-n מינוס 1. נכון? סליחה? כן. כי 1 חלקי n מינוס 1 כפול זה, זה w מינוס 1. עכשיו, הביטוי הזה, למה הוא שווה? הביטוי הזה, אני טוען, שהוא שווה ל-1 חלקי n כפול y0n פחות wn מינוס 1. פה יש לי n מינוס 1 פחות n כפול n מינוס 1. ויש לי את ה-1 חלקי n מהמכנה. אז מה זה בעצם אומר? אנחנו רואים דוגמה חדשה ומשנים את w
לפי הפרש בין הדוגמה החדשה פחות ערך הקשרים הקודם כפול 1 חלקי n. מה היה לנו קודם בלמידה, באיבר הלמידה? מה היה האיבר הזה? בסטוקסטיק גרדיאנט אסנט היה לנו אתא. אז מה זה בעצם אומר? זה אומר שאם אנחנו נחזור לאלגוריתם הלמידה הקודם וניקח אתא שמשתנה עם הזמן בצורה הזאת, אתא שווה 1 חלקי n, הפתרון שאנחנו נקבל הוא פתרון הבאץ'. במילים אחרות, הלמידה האופטימלית, או קצב הלימוד האופטימלי בבעיה הספציפית הזאת, הוא יהיה לקחת את אתא, אם אנחנו חוזרים עכשיו לאלגוריתם האונליין, יהיה לקחת את אתא להיות שווה ל-1 חלקי n. מה חסר לך? פה יש לך מינוס 1 חלקי n כפול n מינוס 1, זה כפול n מינוס 1. אתה נשאר לך חלקי n. אוקיי? אז בדוגמה הפשוטה והספציפית הזאת, אם אנחנו לוקחים את אתא להיות שווה ל-1 חלקי n, אז אנחנו מרוויחים מכל העולמות. אנחנו מתקדמים מהר, בהתחלה, לכיוון הפתרון הרצוי, אבל בסוף אנחנו, הפלוקטואציות תהיינה קטנות ביחסית לפתרונות האחרים של לקחת את השוק קבוע. אז לפחות בדוגמה הפשוטה הזאת, אנחנו יודעים מה הדבר הטוב ביותר שאנחנו יכולים לעשות, וזה לקחת את אתא להיות שווה ל-1 חלקי n. אני אחזור חזרה, בסדר? מה הרעיון? אנחנו, שיעור שעבר דיברנו על, לפני שני שיעורים דיברנו על למידת בטש, ומצאנו מה הדבר הטוב ביותר שאנחנו יכולים לעשות, ש-WN יהיה שווה לסכום על כל הדוגמאות, W אחרי שראינו N דוגמאות, זה הדבר הטוב ביותר בשבילו. זה עשינו לפני שני שיעורים. לפני, בשיעור שעבר, אנחנו דיברנו על למידת גרדיאנט, והפתרון שקיבלנו היה שדלטה W, שינוי ב-W, צריך להיות שווה לדוגמה פחות הערך הקודם של W, מוכפל באיזשהו קצב לימוד. ויש יתרונות וחסרונות ללקחת קצב לימוד גבוה ונמוך. מה שאנחנו עשינו עכשיו, אנחנו מקשרים את שתי התוצאות האלה. אנחנו אומרים, בואו נחשוב על פתרון הבאץ' כלמידת אונליין. נראה איך W משתנה מצד לצד. אנחנו רואים ש-W משתנה מצד לצד באותה צורה כמו שהוא השתנה בלמידת האונליין, רק שקצב הלימוד, במקום להיות קבוע, הוא שווה ל-1 חלקי n. אז מה זה אומר לנו? זה אומר לנו שאם נעשה למידת אונליין עם אתא, במקרה הזה עם אתא שהוא לא קבוע, אלא אתא שהוא שווה ל-1 חלקי n, הפתרון שנקבל הוא הפתרון הטוב ביותר האפשרי, שזה פתרון הבאץ' שלנו. ולכן אם אנחנו רוצים לדעת איזה אתא כדאי לנו לבחור, אתא שמשתנה עם הזמן, בעיקרון היינו יכולים לבדוק עכשיו אין סוף פונקציות שונות. אז בדוגמה הזאת, האתא הטוב ביותר שאפשר לבחור זה האתא הזה. כמובן שיש שאלה של הכללה, האם זה רלוונטי לבעיות אחרות, אבל בבעיה הספציפית הזאת זה האתא הטוב ביותר שאפשר לבחור. שאלות? כן, אתה נראה מוטרד. לא, כי יש לך מקדמים שונים, כי זה ממוצע. במקרה ראשון זה ממוצע על N איברים, במקרה שני ממוצע על N מינוס 1 איברים. לכן יש לך את האיבר הזה. עוד שאלות? תכווני אותי. לביטוי הזה?
זה נשאר. עכשיו, מה זה סכום על N-1 דוגמאות? זה הערך של W אחרי שראיתי N-1 דוגמאות בלמידת הבאץ'. בסדר? אבל פה אין לי את הנרמול. הערך של W זה הממוצע, וכאן יש לי את הסכום. אז כדי לעבור מהסכום לממוצע, אני מכפיל ב-N-1. עוד שאלות? טוב. אז יש כאן שאלה, השאלה היא כמובן מה הכללה למקרים אחרים. אז אנחנו לא נדבר על זה, אנחנו לא נוכיח שום דבר, וההוכחות כאן הן לא טריוויאליות בכלל, אבל הדרישה שאנחנו נדרוש, אם אנחנו רוצים לעשות סטוקסטיק גרדיאנט, סטוקסטיק גרדיאנט דיסנט בצורה טובה, אז יש לנו שתי דרישות, אנחנו רוצים לקחת אתא שמשתנה עם הזמן, אז אנחנו נדרוש שני דברים, אנחנו נדרוש דרישה אחת תהיה שהסכום על כל כתבי הלימוד צריך להתבדר, זו דרישה אחת. אינטואיטיבית, למה אני דורש את הדרישה הזאת? מה יקרה עם זה? מה עלולות להיות ההשלכות אם אני לא דורש את זה? אם הקצב הלימוד יורד מהר מדי, אז אני לא להתעקע באמצע הדרך, ולעולם לא להגיע לנקודה שאני רוצה אם אני מתחיל רחוק מדי. אז זו דרישה אחת. בואו ניקח מקרה קיצוני, אוקיי? נניח שהעת הראשון שווה לאחת, וכל העתות אחר כך שווים לאפס. אז מה יקרה? אז אני אתקע. אני אעשה צעד אחד, ואחרי זה לא אזוז יותר. אז אם אני מתחיל נורא רחוק מהפתרון הרצוי, אני אתקע רחוק. עכשיו, אם אני עושה שלושה צעדים ונתקע, גם כן. יכול להיות שאני לא אספיק להגיע. אם יש לי 100 צעדים, ואז אני מפסיק, גם כן, אני עלול לא להגיע. אז אם אני רוצה להבטיח שמכל תנאי התחלה, אני אגיע לאזור של הלמידה, אז הדרישה הזאת מבטיחה לי את זה. כן. זה לא סופר כמו שהגדרת בזה שאתה איתה סופינת? אם יש לנו אין ובאות, אם יש לנו אין ובאות, שם זה לא. הרי, זה אף פעם לא יעבור את האחד. אז תוצאה ידועה זה שסכום של 1 חלקי n הוא מתבדר. 1 ועוד חצי ועוד שליש ועוד רבע ועוד חמישית ועוד שישית מתבדר. כן. אז זו תוצאה ידועה שזה מתבדר, ויכול לבדוק את זה. אולי אתה מבלבל בין הסכום 1 ועוד חצי ועוד רבע ועוד שמינית ועוד 16, שהוא מתכנס. אז הסכום הזה הוא סכום שמתבדר. אז זו דרישה אחת. צורה אחרת לעשות את זה, לראות את זה, זה לקחת את גבול הרצף. במקום לקחת סכום, לקחת אינטגרל, ואז אתה מקבל לוג שהוא מתבדר. זו דרישה אחת. והדרישה השנייה, שהסכום ריבועי קצב הלימוד הוא סופי. שסכום ריבועי קצב הלימוד הוא סופי. מה יקרה אם זה לא מתקיים? מה ההשלכות של זה? למה זו הדרישה שהיא חשובה? כדי שהפלוקטואציות שבסוף הפלוקטואציות תהיינה פלוקטואציות תלכנה לאפס בעצם. זה מבטיח ש... אני לא הולך להסביר את זה, אני הולך לצטט את זה. אני אומר, האינטואיציה היא שהדרישה הראשונה מבטיחה שאתה יכול ללכת צעדים גדולים מספיק, והדרישה השנייה מבטיחה שבסוף הקפיצות תלכנה לאפס. אז יש שתי הדרישות, ואם שתי הדרישות האלה מתקיימות, אז מובטח לנו שאנחנו נתכנס לנקודת שבט, שהדינמיקה תתכנס, דינמיקת הלמידה תתכנס לנקודת שבט. ספציפית, אם אנחנו לוקחים את השווה 1 חלקי n, אז קל לראות שזה מתקיים. שוב, הסכום זה תוצאה ידועה שהסכום מתבדר, ושאחד חלקי n בריבוע זה הסכום של 1 חלקי n בריבוע, זה סדרה שמתכנסת.
אז אם אנחנו עכשיו שאלות על זה, הלמידה בסוף תתכנס לנקודה. אוקיי, לנקודה שהיא מינימום של הגרדיאנט. סליחה, שהיא אקסטרימום, שהיא מינימום של הגרדיאנט, כן, מינימום כלשהו. אני לא מבטח לי שאני אכנס למינימום הגלובלי, מבטח לי שאני אכנס למינימום. אז אם אנחנו... אז המסקנה, אנחנו חוזרים חזרה לקוגניציה, אז המטרה היא שכדי להגיע, להשיג פשרה בין מהירות לדיוק, הדבר הנכון זה להוריד את קצב הלימוד, את קצב הלמידה עם הזמן. לעשות את השינוי הזה של, בהרבה בעיות פרקטיות, לקחת קצב לימוד שהולך כמו אחת כ-N זה איטי מדי. והלמידה היא איטית, יש לנו מספר דוגמאות סופי ולא אינסופי, הרבה פעמים אנחנו נרצה לקחת משהו יותר מהיר באופן פרקטי, אבל התוצאות תיאורטיות אומרות לנו מה אנחנו צריכים לעשות, והרעיון של לקחת, ללכת ולהוריד את קצב הלימוד, זה שבהתחלה שקצב הלימוד גדול, אז אנחנו הולכים באזור הנכון, אנחנו הולכים דרך מהירה, אנחנו מתקרבים לאזור הנכון, ואחרי זה במהלך הלמידה אנחנו הולכים ומתייצבים בנקודת מינימום. אז אחת הצורות לעשות את זה זה לקחת את קצב הלימוד שילך כמו איזשהו קבוע חלקי מספר הדוגמאות. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על האנלוגיה ללמידה, לקוגניציה, אז גם אנחנו מסתכלים על פלסטיות, נניח, של המוח, אז אנחנו רואים שלא חשוב באיזה מערכת, כמעט לא חשוב באיזה מערכת אנחנו מסתכלים, בין אם אנחנו מסתכלים ברמה של נוירונים וסינפסות, ובין אם אנחנו מסתכלים ברמה של למידה והתנהגות, אז אנחנו רואים שמוחות צעירים הם יותר פלסטיים, שינויים הם יותר גדולים, יותר מהירים, ועם הזמן הפלסטיות דואכת והמערכת מתייצבת. אז לפחות האנליזה הזאת נותנת לנו איזושהי אינטואיציה להבין את הרעיון הזה של למה יש יותר פלסטיות במוחות צעירים, למה ילדים לומדים יותר מהר ושוכחים יותר מהר, ומבוגרים לומדים יותר לאט ושוכחים יותר לאט. שאלות? אוקיי. יש שני רכיבים, אני אנסה לענות לך, ואם לא, אז תשאלי אותי שוב, בסדר? יש שני רכיבים לגודל הצעד שאנחנו עושים בלמידה. אחד זה גודל הגרדיאנט עצמו, ואחד זה גודל הצעד שאנחנו עושים. איתה, כן. אז ככל שאת מתקרבת למינימום, אז הגרדיאנט עצמו יותר קטן. ואז הצעד שאנחנו נעשה הוא יותר, השינוי, גודל השינוי הוא יותר קטן. חוץ מזה אנחנו מדברים על קצב הלימוד, שינוי בקצב הלימוד, שזה הגורם הכפלי ביחס לגרדיאנט, ואנחנו אומרים שטוב גם אותו נוריד עם הזמן. עכשיו שניהם, כן, אבל אחד הוא תלוי בדוגמאות שאנחנו רואים ואחד לא. עכשיו הרעיון הוא, אם אנחנו, בוא נסתכל על איזושהי פונקציית האנרגיה הזאת, אז נגיד שאת מתחילה כאן, את רוצה מהר להגיע לאזור הזה. עכשיו, את רוצה לא להתחיל לעשות קפיצות מצד לצד של המינימום. זה מה שאת רוצה. לכן, בהתחלה תזוזי מהר, ואחרי זה תעשי שינויים שהם הולכים וקטנים. שאלות? כן.
המשוואה הזאת. אוקיי? אז זה תלוי באיפה אנחנו נמצאים ביחס לפונקציית השגיאה, ואת זה אנחנו נשנה ביחס לכמה דוגמאות שכבר ראינו. עוד שאלות? אוקיי, אז מה יש לנו בינתיים? בינתיים אנחנו למדנו איזושהי שיטה של... בוא נחזור אחורה. אנחנו התחלנו בנושא של פרספטרון לינארי, ומצאנו דרך אחת לחשב את הפתרון האופטימלי באמצעות למידת בטש, על ידי היפוך מטריצה, ואחרי זה אמרנו דרך אחרת לעשות את זה, שלא דורשת מאיתנו לזכור את כל הדוגמאות, היא סטוקסטיק גרדיאנט דיסנט, אבל בסטוקסטיק גרדיאנט דיסנט בעצם לא הנחנו בשום מקום שזה פרספטרון לינארי, אמרנו בואו נבצע את האופרציה הזאת. וזהו. ולחשב את הנגדרות ולעשות למידה כזאת, אנחנו יכולים בכל מערכת, לאו דווקא במערכת לינארי. מצד שני, פרספטרון לינארי הוא מוגבל ללמוד אך ורק דברים שהם, אך ורק חוקים שהם לינארי. זה היה נחמד לנסות להחליט את השיטה הזאת למערכת שפעה ללמוד יותר דברים מאשר רק הפרספטרון הלינארי, וזה מה שאנחנו נעשה, זה מה שאנחנו נעשה היום. אבל לפני שאנחנו נעשה את זה, אני אצטט משפט, שהוא משפט מאוד כללי, וכדרכם של משפטים כלליים הוא קצת ריק, אבל בכל זאת אנחנו נדבר עליו, זה משפט שנקרא Universal Approximation Theorem, והמשפט הזה אומר את הדבר הבא. תדמיינו רשת שיש לה את הארכיטקטורה הבאה. יש נוירוני אינפוט, יש נוירונים, יש שכבת ביניים, נוירונים בשכבת הביניים שהפעילות שלהם היא איזושהי פונקציה סיגמואידית של צירוף לינארי של כל נוירוני הפלט עם איזשהו איבר של בייס. סיגמואידית כללית. פונקציה שנראית ככה. אוקיי? פונקציה מונוטונית שיש לה סטורציות, בתחום השלילי בסטורציה, בתחום החיובי בסטורציה, ויש משהו באמצע, לדוגמה טנגנט היפרבולי, לדוגמה לפונקציה סיגמואידית, אבל יש פונקציות, יש אינסוף פונקציות, פונקציות סיגמואידיות, ויש לנו נוירון אאוט שהוא צירוף לינארי של הנוירונים בשכבת העין. המשפט, אז זה הארכיטקטורה, אוקיי? והמשפט, מה שהוא אומר זה שבעצם לכל פונקציה רציפה ממשית על האינפוט באיזשהו תחום מסוים, אנחנו יכולים למצוא סט של קשרים J ו-W, שמממשים את הפונקציה הזאת בצורה מדויקת כרצוננו. זה מה שהפונקציה הזאת אומרת. אני אחזור לארכיטקטורה ואני אסביר. נניח שיש איזושהי פונקציה כללית על האינפוטים שאנחנו רוצים לממש. פרספטרון לינארי זה דוגמה אחת לפונקציה. אנחנו רוצים איזושהי פונקציה לממש על האינפוטים. פונקציה שמקיימת את הדרישות שזה פונקציה על תחום סופי, ופונקציה שהיא רציפה. מה שהמשפט אומר לנו, שכל פונקציה כזאת אפשר לממש באמצעות הארכיטקטורה הזאת בצורה מדויקת כרצוננו. על Z, כן. שהאוטפוט ב-Z יהיה פונקציה, יהיה קרוב כרצוננו לפונקציה הרצויה, לפונקציה שמעניינת אותה. זה מאוד נחמד, זה אומר שהארכיטקטורה הזאת מסוגלת לממש כל פונקציה. שוב, כל פונקציה רציפה, על תחום סופי. אז זה החדשות הטובות. החדשות הרעות זה שהמשפט לא אומר לנו כמה נוירונים אנחנו צריכים בשכבת הביניים כדי לעשות את זה. אבל הרעיון הוא שאם יש לנו מספיק נוירונים בשכבת הביניים, אנחנו נוכל לממש בצורה מדויקת כרצוננו
כל פונקציה. המשפט הזה, כמו גם אם אנחנו מסתכלים על הארכיטקטורה של המוח, כמו כל מיני סיבות אחרות, גורם לנו להתעניין ברשתות שיש להן את הצורה הזאת, רשתות רב שכבתיות עם אלמנטים לא לינאריים, שמבטאים עם פונקציה לא לינארית על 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 אינפוט שהוא אינפוט לינארי. ארכיטקטורות כאלה הן ארכיטקטורות שמעניינות אותנו, בפרט כל הארכיטקטורות שאנחנו רואים עליהן היום, על Deep Networks, כולם יש להם את הצורה הזאת, זאת לא עם שכבה אחת, אלא עם הרבה מאוד שכבות. והשאלה שאנחנו נשאל עכשיו, זה איך אפשר ללמוד את הקשרים, את ה-W'ים האלה וה-J'ים האלה, או ברשתות יותר כלליות שהן רב שכבתיות, איך אפשר ללמוד את הקשרים האלה מתוך דוגמאות. ואנחנו נשתמש בעקרונות האלה של סטוקסטיק גרדיאנט דיסנט, ללמוד את הקשרים ברשתות לא לינאריות רב שכבתיות. כשהמוטיבציה שלנו שוב זה שרשתות כאלה יכולות לממש כמעט כל דבר. כן. שאלה מצוינת. ה-Universal Approximation Theorem אומר לנו שמספיקה לנו שכבה אחת. גדולה מספיק. מסתבר כתוצאה פרקטית של הבעיות שמעניינות אותנו, או לבעיות שמעניינות אנשי מדעי המחשב, אתה מצליח יותר טוב עם, כשאתה דוחף את הנוירונים שלך בכמה שכבות ולא בשכבה אחת. אמפירית, תוצאה אמפירית, אבל מאוד חזקה. והשאלה היא באמת של, נניח שאני אומר לך, יש לך עכשיו מיליון נוירונים, תעשה בהם כרצונך. מיליון נוירונים, נגיד מיליון סינפסות, או איזושהי מגבלה, איך כדאי לסדר אותם, האם כדאי לסדר את כולם בשורה אחת, האם כדאי לסדר את כולם בעמודה אחת. כל השאלות האלה זה שאלות שהן מאוד מעניינות מבחינה פרקטית אנשים היום, ו... יש כל מיני תוצאות אמפיריות, אבל למיטב ידיעתי אין תשובה חד משמעית וברורה למה צריך לעשות. הפרקטיקה אומרת שאתה רוצה הרבה שכבות, עם כמות שירה של נוירונים בכל שכבה, והפרקטיקה לא אומרת לך מה כל שכבה עושה. אנחנו רואים את זה גם כשמסתכלים על המוח, גם המוח הוא לא נראה כמו שכבה אחת, אלא המוח נראה כמערכת רב שכבתית. נניח אם אתה מסתכל על מערכת הראייה, על השכבות במערכת הראייה, אתה רואה שה... נוירונים בשכבות יותר ויותר עמוקות הם סלקטיביים לפיצ'רס יותר ויותר מורכבים. דיברנו על בתחילת הקורס על נוירונים של ג'ניפר אניסטון, אז זה אתה רואה עמוק עמוק בפנים. אתה לא תראה את זה בפריימרי ויז'ואל הקורטקס, ודאי שלא תראה את זה ברטינה, לא תראה את זה ב-LGN, תראה את זה מאוד עמוק בפנים. אז הסלקטיביות נהיית יותר מתוחכמת, יותר קומפלקס, whatever that means, ככל שאתה נכנס יותר עמוק במוח שלנו. יש עוד בעיות, אנחנו משווים את זה למוח שלנו, המוח שלנו recurrent, זה feed forward, אבל נשים את הבעיה הזאת בצד. אותו דבר ברשתות סינתטיות, שאנשים בונים לזיהוי תמונה, לזיהוי דיבור, גם כן אתה מקבל סלקטיביות שהולכת ונהיית יותר קומפלקסית, ככל שנכנסים יותר עמוק לתוך הרשת. שאלות? אז אם אין שאלות, בואו נצא להפסקה, אנחנו נצטרך נשימה עמוקה לפרק הזה, הוא די מגעיל, אני כבר מזהיר אתכם, יהיו הרבה אינדקסים ומתמטיקות, אבל אין מה לעשות. Yeah.
Thank you.
כאילו המשפט שציטטנו בשעה האחרונה, בסוף השעה האחרונה, כמו גם ההצלחה הפנומנלית של Deep Learning, Deep Networks,
נותנים לנו מוטיבציה לחקור למידה ברשתות רב שכבתיות לא לינאריות. הכלים שפיתחנו בשיעור שעבר של Stochastic Gradient Descent נותנים לנו באופן עקרוני את הכלי שבאמצעותו אנחנו יכולים לאמן רשתות מסובכות כרצוננו באמצעות דוגמאות. מה שאנחנו נעשה בשעה הזאת, אנחנו נדבר על אלגוריתם שנקרא Backpropagation או Backpropagation of Error, שהוא אלגוריתם שמסביר בצורה יחסית קומפקטית, איך אפשר בצורה יחסית קומפקטית ללמוד באמצעות השיטה של Stochastic Gradient Descent ברשתות לא לינאריות רב שכבתיות. ולפני שאנחנו נדבר על האלגוריתם באופן כללי, אני רוצה שנעשה דוגמה. המטרה של הדוגמה היא כפולה. קודם כל, היא תיתן לנו איזושהי הכנה לאותו אלגוריתם של Backpropagation, תבהיר לנו את העיקרון, זה דבר אחד. דבר שני, אפשר לראות את זה כתרגיל בלמידת גרדיאנט. אז הרשת שאנחנו נדבר עליה היא הרשת הבאה. אני אצייר אותה פה. יש לנו שני נוירוני קלט. נסמן אותם ב-S1 וב-S2. יש לנו שני נוירונים בשכבת הביניים, שאני אסמן אותם ב-X1 ו-X2. יש לנו נוירון בשכבת האוטפוט, שאני אסמן אותו ב-Y. יש לנו סינפסות בין שכבת הקלט לשכבת הביניים, שאני אסמן אותם מ-1 ל-1, מ-S1 ל-X1, אני אסמן את זה ב-W1-1, מ-S2 ל-X2, אני אסמן את זה ב-W2-2, מ-S2 ל-X1, אני אסמן את זה ב-W1-2, ומ-S1 ל-X2, אני אסמן את זה ב-W2-1. זה קטן מדי? W2-1, וזה יהיה W1-2. אפשר לסמן את הוקטור הזה, W1-1 ו-W1-2, בתור וקטור W1, ואת הוקטור W2-1 ו-W2-2 אני אסמן בתור וקטור W2, ומשכבת הביניים ושכבת האוטפוט יהיה לנו J1 ו-J2. ועכשיו אני אתאר לכם את איך תלויה הפעילות של הנוירונים בשכבת הביניים בפעילות בשכבת הקלט. אז הרשת כבר מפסיקה להיות לינארית, הופכת להיות לא לינארית, והחוק זה ש-X1 שווה לטנגנט היפרבולי. כולם יודעים מה זה טנגנט היפרבולי, נכון? יודעים, סבבה. אוקיי, אז אם זה היה בתרגול, אז אני לא אחזור על זה. משיקולי זמן, אתם תסתכלו במחברת, או תכתבו בוויקיפדיה טנגנט היפרבולי. אז X1 שווה לטנגנט היפרבולי של בטא כפול האינפוט לנוירון X1, שזה פשוט W1-1-S1 ועוד W1-2-S2. ואותו דבר, הפעילות של נוירון מספר, נוירון X2 שווה לטנגנט היפרבולי של בטא W2-1-S1 ועוד W2-2-S2. אז זה הנוירונים בשכבת הביניים. והנוירון בשכבת האוטפוט, Y, הוא נוירון מאותו סוג, הוא נוירון סיגמואידי, שהפעילות שלו היא טנגנט היפרבולי של בטא, האינפוט שהוא מקבל, שזה J1, X1, ועוד J2, X2. סליחה? למה אתה מתכוון במקום?
צודק שבגבול של שבית הולך לאינסוף, טנגנס היפרבולי הופך להיות סיין. אז הסיבה, אפשר לחשוב על הרבה מוטיבציות למה להשתמש בזה. אחת זה ה-General Approximation Theorem שאומר שאנחנו משתמשים בפונקציה סיגמואידית, אז בטנגנס היפרבולי בפונקציה סיגמואידית, אז ברשת מספיק נוירונים בשכבת הביניים, אנחנו יכולים לממש כל פונקציה. זה מוטיבציה אחת. מוטיבציה שנייה יכולה להיות, אם אנחנו מסתכלים על יחסי האינפוט-אוטפוט של נוירונים במוח, אז יש להם יחס סיגמואידי, שבאינפוט מאוד שלילי אז הם בסטורציה אחת, באינפוט מאוד חיובי הם בסטורציה שנייה, ויש איזה תחום באמצע. צורה שלישית שאפשר לחשוב על למה הטנגנס היפרבולי מעניין אותנו, וזה חוזר לנושא הזה של אני, בדיוק מה שאלת, האם אנחנו חושבים, נניח אנחנו רוצים לבצע אפילו איזושהי פונקציה, פעולות שהן פעולות לוגיות, ואז האופרציה היא אופרציה בינארית שצריכה להיות סיין, לא נוכל ללמוד מסיבה שתהיה ברורה עוד רגע, לא נוכל ללמוד באמצעות gradient descent, בגלל שאנחנו תמיד בסטורציה והנגזרת היא אפס. אבל אני, המקרה של סיין הוא רק מקרה פרטי, אני באופן כללי זה פונקציה לא לינארית, לא בהכרח הייתי רוצה לחשוב עליה כמקרב את סיין, זה יותר מדי מגביל אותי. כן. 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 בוא נכתוב את זה. W1 זה שווה לווקטור W11 ו-W12, ווקטור W2 שהוא שווה ל-W21, W2. לא הפכתי. אבל הישמרו לכם W21 זה וקטור שמקשר מנוירון S1 לנוירון X2. עכשיו, הישמרו לכם, השיעור הזה יהיו בו אינדקסים למעלה ואינדקסים למטה, זה זוועה. תתנחמו בזה שיש דבר אחד יותר גרוע מלשבת פה בכיתה ולהעתיק את האלגוריתם הזה. הדבר היותר גרוע זה לעמוד מול הלוח ולכתוב את האלגוריתם הזה. זה פשוט זוועה, אבל אין מה לעשות, זה מאוד חשוב ולכן אנחנו לומדים את זה. מה? זה גרוע באותה מידה אתה חושב? לא. כי אין קהל, לכם אין קהל. תודה, תודה. אני מעריך את זה, באמת היום אני צריך את זה. תהיו טובים אליי עכשיו, אני אתערב לכם בבחינה. נעשה... נשמע הוגן, נכון? אוקיי, אז יש לי עוד סימון אחד, שזה הוקטור J, שזה הוקטור האינפוט לנוירון האוטפוט Y, ולא יפתיע אתכם שאני מסמן ב-F את הוקטור S1, S2, את וקטור האינפוטים. ואם אני כותב את הדברים ככה, אז אני פשוט יכול להגיד ש... את המשוואות העליונות אני יכול להגיד ש-XI שווה לטנגנס היפרבולי של בטא כפול הווקטור WI דוט S. זה פשוט צורה קומפקטית לכתוב את שתי המשוואות האלה. בסדר, המודל מוגדר היטב. כולכם מרוצים במידה סבירה. אוקיי, אז עכשיו אנחנו, אז מה המטרה שלנו? המודל הזה מאופיין על ידי שישה פרמטרים. W11, W12, W21, W22, J1 ו-J2. והמטרה שלנו זה ללמוד את ששת הפרמטרים האלה, במובן של לעשות מינימיזציה של שגיאת האימון. זאת תהיה המטרה שלנו. והצורה שבה אנחנו נעשה את זה, אנחנו נשתמש באלגוריתם של סטוקסטיק גרדיאנט דיסנט, שדיברנו עליו בשיעור שעבר.
אז איך אנחנו עושים את זה? מה אנחנו צריכים דבר ראשון לעשות בשביל הסטוקסטיק גרדיאנט דיסנט? להגדיר מה? אז אולי עוד לפני שאתם עונים על השאלה, אז אני אגדיר את בצורה יותר ברורה את הבעיה. אז יש לנו מורה שנותן לרשת הזאת אינפוט, האינפוט הוא S1, S2, ואוטפוט רצוי. הרשת מוציאה את האוטפוט שהיא מוציאה, ואז היא מעדכנת את הקשרים באמצעות סטוקסטיק גרדיאנט דיסנט. אז מה הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות? להגדיר? להגדיר שגיאה. זה שגיאה רגעית. נכון? אז בואו נגדיר את השגיאה הרגעית. אז השגיאה הרגעית, אפסילון, שווה לחצי של y פחות y0 בריבוע, שווה לחצי של טנגנס היפרבולי של בטא j.x פחות y0, כל זה בריבוע. ועכשיו אנחנו צריכים לדבר על למידה. מה זה למידה? אנחנו צריך בעצם לדבר על העדכון של כל אחד מששת הפרמטרים האלה. בואו נתחיל ב-J. אז איך אנחנו מעדכנים את J? לווקטור J. איך צריך להיות העדכון שלו? מה צריך לעשות כדי לחשב את העדכון של הווקטור J אחרי שמציגים דוגמה אחת? כל מה? אנחנו צריכים לחשב, החלק הקשה זה לחשב את הגרדיאנט של השגיאה. ומה זה אומר הגרדיאנט של השגיאה? אני צריך לחשב את הנגזרת של השגיאה לפי J1 ונגזרת של השגיאה לפי J2. נכון? בואו נעשה את זה. אז למה שווה דלתא J1? זה שווה למינוס אתא כפול הנגזרת DE ל-D J1. שווה למינוס אתא, so far so good. עכשיו בואו נגזור את זה. השתיים הולך עם החצי, מי שפעם התלונן, לא זוכר מי היה פה איזה מישהו שתהה למה יש חצי, אז החצי הולך עם השתיים, אז אנחנו נשארים עם טנגנס היפרבולי של בטא j.x פחות y0, סליחה, פחות y0. כאן, כפול הנגזרת הפנימית של טנגנס היפרבולי בטא j.x. נגזרת של טנגנס היפרבולי בטא j.x לפי j. אז למה זה שווה? זה שווה לבטא שיוצא החוצה. נגזרת של טנגנס היפרבולי של x, למה זה שווה? לאחד חלקי קוסינוס היפרבולי בריבוע של x. ומי שלא זוכר למה, מוזמן או לקרוא על זה, או לפתח את זה, או נעשה שעה נוספת על טנגנס היפרבולי? נראה לי, דיברתם על זה. אוקיי. אז מוזמן לשאול את נדב. כפול, הנגזרת, פה יש לנו J1, X1 ועוד J2 כפול X2, זה כפול x1. בסדר? למה x1? כי היה לי j1 כפול x1 ועוד j2 כפול x2. בסדר? שאלות? פה היה לי J1, X1, ועוד J2, X2, גזרתי את זה לפי J1, נשארתי עם ה-X1. נגזרת הפנימית. בואו נכתוב את זה בצורה יותר קומפקטית ובצורה וקטורית. ואני יכול לכתוב שדלתא J, אם אני אגזור את זה לפי J2, אני אקבל בדיוק אותו דבר, אז פה יהיה לי X2. בסדר? אז אני כותב שדלתא J שווה לזה מקדם שאני קורא לו אלפא כפול הוקטור x, כאשר אלפא פשוט שווה למינוס אתא כפול מה? טנגנס היפרבולי בטא jx זה האוטפוט,
זה y, y פחות y 0, ההבדל בין ה-output לבין ה-output הרצוי, כפול בטא, ועכשיו אני אשתמש בזהות טריגונומטרית, שאחד חלקי, נכתוב את זה בצד, אחד חלקי קוסינוס היפרבולי בריבוע x שווה לאחד פחות טנגנס היפרבולי בריבוע x, אני אשתמש בזהות הזאת, אז יש לי בטא כפול אחת פחות y בריבוע. אז עשינו את הצעד הראשון, וחישבנו את השינוי ב-J. כן. מה איתו? בטא הוא פרמטר שמאפיין את הנוירונים בשכבת הביניים. הוא מגדיר את הרוחב של העקומה הסיגמואידית. כשבטא הולך לאינסוף אנחנו הולכים לסטפ פונקשן, כשבטא הולך לאפס אנחנו הופכים להיות מאוד מאוד שטוחים. בעולם אחר, שזה עולם הפיזיקה, הבטא מסמן אחד חלקי הטמפרטורה. טוב, בואו לא נדבר על העולם האחר. מה זאת אומרת? איך אני יודע להעתיק בטא? כל שאר הדברים אני יודע להעתיק. זה תכונה של, כמו שגם טנגנס היפרבולי הופיע, זה תכונה של הסיגמואיד. יש עוד פונקציות סיגמואידיות. לקחתי פונקציה, ובטא זה מאפיין את הפונקציה הזאת. אתה יכול לשאול שאלה איזה בטא כדאי לי לקחת, אבל כרגע זה מאפיין את הנוירונים, וזה לא דבר שנלמד. למרות שאנחנו יכולים לחשוב עליו כעל פרמטר, ואז אם אתה רוצה ללמוד אותו, אתה יכול לעשות סטוקסטי גרדיאנט דיסנט על בטא. ללמוד את בטא, לחשוב על בטא כעל פרמטר. כרגע אנחנו חושבים, הפרמטרים הנלמדים שלנו זה ה-W וה-J. בטא הוא נתון. אני לא יודע איזה תרגיל אני אתן לך. יהיה נתון בטא שווה משהו. או שאתה תצטרך לבחור בטא שנראה לך נכון. כשבטא, ככל שבטא יותר גדול, אז הפונקציה הזאת יותר קרובה לפונקציית הסיין. ככל שבטא יותר קטן, הפונקציה הזאת יותר שטוחה. עכשיו, מה המשמעות של להיות יותר שטוח או להיות יותר קרוב לסיין? אנחנו נדבר על זה אחר כך. עוד שאלות? אוקיי, זה היה לא נעים, אבל לא נורא, אני חושב. מה שאנחנו נעשה עכשיו, מה הדבר הבא שצריך לעשות? למצוא את ה-W, בשביל לראות את השינוי ב-W. לדוגמה, לחשב מה השינוי ב-W1-1. אחרי זה נראה מה השינוי ב-W1-2, מה השינוי ב-W2-1, מה השינוי ב-W2-2. אז איך עושים את זה? מה אנחנו צריכים לעשות? זה שווה למה? מינוס אתא כפול מה? כפול הנגזרת של השגיאה לפי W1-1. סליחה? אני יודע עכשיו איך אני צריך לעדכן את J1 ואת J2, אבל עכשיו אני רוצה לדעת גם W1, גם ה-W זה פרמטר, יש לי עוד ארבעה כאלה. אז צריך לחשב, לכל אחד זה נגזר את את הנגזרת החלקית שלו. עכשיו, למה זה קשה יותר? כי מתחבים, לא כי יש ארבע, ארבע זה טוב, נכון, זה גם בעיה. אבל למתחבים, אנחנו לא רואים את ה-W פה באופן אקספליסיטי. למה אנחנו לא רואים את ה-W באופן אקספליסיטי? על מה ה-W משפיע? ה-W משפיע על X. אז כדי להבין איך השגיאה תלויה ב-W, אנחנו צריכים להבין איך השגיאה תלויה ב-X, ואיך X תלוי ב-W. אז יש שתי אפשרויות. או שאנחנו נבטא את X כפונקציה של W, ונמות. זה הדבר האחרון שנעשה. אוקיי? נמות יותר מהר מה שהיינו מתים אם היינו משתמשים בשיטה אחרת.
אוקיי? זאת אפשרות אחת. אפשרות שנייה זה להשתמש בכלל השרשרת. להסתכל, אני אכתוב את זה ואז, ואז יהיה ברור. אז זה שווה מינוס אתה. השגיאה תלויה ב-W1-1 דרך מד, רק דרך X1. רק ל-X1 אכפת מ-W1-1. W1-1 לא משפיע על X2. אז למה זה שווה? זה שווה לנגזרת של השגיאה לפי X1 כפול הנגזרת של X1 לפי W1-1. אוקיי, בואו נסתכל על האיבר הזה קודם. למה אתם חושבים שהוא צריך להיות שווה? מי אמר אלפא? למה אלפא? כמעט. זה אותו דבר כמו... אז בואו נסתכל על הביטוי הזה. קודם גזרנו את הביטוי הזה לפי J1. מה קרה שגזרנו אותו לפי J1? קיבלנו את האלפא הזה כפול X1. אז עכשיו שאני אגזור את זה לפי X1, בדיוק כמו כמעט כמו שאתה אמרת, אני אקבל את אלפא כפול J1. זה לא נורא. אז זה שווה לאלפא כפול J1, שזה הנגזרת של הביטוי הזה, זה כמו לגזור, קודם גזרנו לפי J1, אז קיבלנו אלפא כפול X1, עכשיו גוזרים לפי X1, מקבלים בדיוק אותו דבר, כפול J1. כפול מה? כפול הנגזרת של X1 לפי W1-1. ומה קורה כשאנחנו עושים את זה? אנחנו, W, בטא יצא החוצה, S1 יצא החוצה, ומה הנגזרת של טנגנס היפרבולי? אחת חלקי קוסינוס היפרבולי בריבוע. אז למה זה יהיה שווה? זה יהיה שווה לבטא S1 חלקי קוסינוס היפרבולי בריבוע של בטא של W.S. W1.S, תודה רבה. שזה גם שווה לאלפא J1 בטא כפול 1 מינוס X1 בריבוע, נשפר את המראה של הבטא. כפול S1. בסדר. מה הדבר הבא? W1-2, W2-1, W2-2, נכון? אנחנו יכולים לעשות את זה באותה דרך, ומה שאנחנו נקבל אני אכתוב את התוצאה ואני משאיר לכם לראות אותה, זה שהשינוי במטריצה W שווה לאלפא כפול בטא כפול הוקטור J1 1 מינוס X1 בריבוע. פה יש לנו J2 1 מינוס X2 בריבוע.
זה כפול וקטור S1, S2. בואו נסתכל על האיבר הראשון, יש לנו אלפא, בטא, J1, 1 מינוס X1 בריבוע, S1. אם אתה רוצה להסתכל, בואו נסתכל. אוקיי? אז בואו נראה מה למדנו מהסיפור הזה. אז קודם כל, למדנו שהיו כאן כמה דברים. קודם כל, היה כאן עניין הזה של לעשות גזירה, להשתמש בחוק השרשרת, כלל השרשרת לעשות גזירה, טוב? במקום לעשות הצבה אקספליסטית של כל הדברים האלה. ואתם יכולים לדמיין שאם אנחנו ניקח רשת עם 17 שכבות, אז מצבנו יהיה, אומנם מצבנו יהיה עגום, אבל כלל השרשרת יותר קל מאשר לעשות הצבה בתוך הצבה, בתוך הצבה 17 פעמים. זה דבר אחד שלמדנו. דבר אחר שלמדנו, אולי צריך להסתכל על הצורה שבה אנחנו, שבה עשינו את החישוב. אז קודם כל, לקחנו את הדוגמה, הכנסנו אותה פנימה, חישבנו באמצעות הרשת את האוטפוט, הלכנו בכיוון הזה, וכשעשינו את העדכון של הקשרים, הלכנו בכיוון ההפוך. קודם חישבנו את הנגזרת לפי J1 ו-J2, באמת היא שהשתמשנו בתוצאה כדי לחשב אחרי זה את הנגזרות לפי הפרמטרים של השכבה הקודמת. אז קודם כל הלכנו ככה כשהכנסנו את האינפוט וחישבנו את האוטפוט, ואחרי זה הלכנו מהאוטפוט לכיוון האינפוט עם חישוב השגיאה. אז זה הרעיון. עכשיו, ברמת העיקרון אתם כבר יכולים, אתם יודעים איך לעשות את זה עכשיו לכל רשת מסובכת ככל שתהיה, זה רק עלול להיות לא נעים. אז מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נדבר על, יש פה שאלות על זה? אנחנו נעשה משהו מאוד דומה, אבל במקרה הכללי, עם רשת רב שכבתית. האלגוריתם שנדבר עליו זה אלגוריתם שנקרא Backpropagation. Backpropagation או Backpropagation of Error. מה? בעברית זה Backpropagation. ויש לו גם שם, כינוי חיבה, Backprop. למרות שאף פעם לא הבנתי איך אפשר להתייחס בחיבה לאלגוריתם הזה. אבל Back. אני רק אגמור את המילה. Backpropagation. of error, והרעיון, הסיבה שמדברים על back propagation of error, אתם קצת אולי הבנתם את זה כבר מהדוגמה הזאת, שהשגיאה הלכה אחורה מהשכבת האוטפוט ושכבת האינפוט, ואנחנו נראה איך אנחנו עושים את זה כאן. והייתה לך שאלה. בכל צעד אני מעדכן את כולם בו זמנית, אבל החישוב של הנגזרת, היא קודם נעשית, קודם אני עשיתי את החישוב לפי J, והשתמשתי בתוצאה לעשות החישוב לפי W. אבל אני עושה עדכון של כולם, עבור דוגמה אחת, ואז עובר על. עוד שאלות? קודם עשינו, את יודעת מה, זה יהיה יותר ברור בדוגמה הכללית. אבל בשביל האינטואיציה, קודם עשינו חישוב לפי J, ואז אמרנו, רגע, בעצם כבר עשינו את השלב הזה, כשחישבנו את הדבר הזה, אמרנו, כבר עשינו את זה לפי J, אז אנחנו יכולים, אוקיי? אז זה אלגוריתם, וכדי שאני אוכל להסביר אותו, אני צריך לדבר על הארכיטקטורה של הרשת, קודם להגדיר אותה בצורה מדויקת. אז הארכיטקטורה של הרשת נראית ככה. אז לרשת יהיה M ועוד אחד שכבות,
אם אני כותב פה, אתם רואים? אתם רואים את האל? טוב. אז יש לנו M ועוד אחד שכבות, ויש לנו נוירונים בשכבת הקלט, ויש לנו, ומסומנים בצורה הזאת. הנוירון הראשון נקרא S1-0, הנוירון הראשון בשכבה האפסית, הנוירון השני נקרא S2-0, אני חושב שאתם מבינים כבר את המקרה הכללי, והנוירון האחרון נקרא FN00. לנוירון, יש N0 נוירונים בשכבה ה-0, והנוירון האחרון בשכבה הזאת נקרא SN00. אוקיי? כי יכול להיות שבשכבה ה-0 יש 3 נוירונים, בשכבה הראשונה יש 17. אוקיי? נעבור לשכבה הראשונה. זה לא יפתיע אתכם אולי לגלות שהנוירון הראשון בשכבה הראשונה קוראים S1-1, ולנוירון השני קוראים S2-1, ולנוירון האחרון קוראים SN1-1. ועכשיו נבחר נוירון אחד בשכבה ה-L-1, ונקרא לנוירון הזה SJ-L-1. זה הנוירון ה-J בשכבה ה-L-1. ונסתכל על נוירון אחר בשכבה האלית, שהנוירון הזה נקרא לו SIL, ולקשר בין הנוירון ה-J בשכבה ה-L-1 לנוירון ה-I בשכבה ה-L נקרא W, זה יותר גדול, WIJL. קשר בין הנוירון ה-J בשכבה ה-1, הנוירון ה-I בשכבה האלית, יקרא מהיום WIJL. יש עוד, כן, בטח. למה? זה הקשר מ-J ל-I. כן, כן. ובשכבת ה-output יש רק נוירון אחד, ששמו בישראל ייקרא S1M. בסדר? ככה הנוירונים האלה נקראים, והפעילות של הנוירון, הפעילות של הנוירון ה-I בשכבה ה-L-י, היא איזושהי פונקציה שנסמן אותה ב-G של האינפוט שמקבל. ה-G הזה נגיד יכול להיות טנגנס היפרבולי, איזושהי פונקציה סיגמואידית אחרת, אנחנו נניח ש-G הוא סיגמואיד, פונקציה סיגמואידית, ו-HIL זה האינפוט שהוא מקבל מכל הנוירונים בשכבה לפני זה. זה סכום על J, WIJL, SJL-1. כן, הג'י קבועה. מ-J ל-I. מ-J ל-I. ככה אנחנו עושים. ככה עשינו גם בהופפיל. הג'י שהיא קבועה לכל הנוירונים. נגיד טנגנס היפרבולי. נגיד טנגנס היפרבולי, ביתר דיוק טנגנס היפרבולי בטא. כפול משהו. ועכשיו אנחנו נשתמש בכלל
הרגיל שלנו, דלתא WIJ, שינוי בחוזק של הסינפסה בין הנוירון J לנוירון I משכבה L מינוס 1 לשכבה L, זה פשוט שווה למינוס אתא כפול הנגזרת של השגיאה הרגעית לפי WIJL. נגזרת לפי זה. אחרי זה שצריך לחשב את זה, אנחנו נצטרך לקחת בחשבון את כל השלבים בדרך, אבל כרגע זה מוגדר בצורה מלאה, כאשר השגיאה היא שווה לחצי, ההבדל בין האוטפוט של הרשת הזאת, שזה הפעילות של הנוירון האחרון, של הנוירון הבודד שלנו בשכבה האחרונה, שזה השכבה האמית, פחות האוטפוט הרצוי, כל זה בריבוע. אז עכשיו הכל מוגדר, והכל באיזשהו מובן, מכאן זה הכל טכניקה. כאילו צריך לגזור ולגזור ולגזור ולגזור. אז ומה שהאלגוריתם הזה נותן לנו, נותן לנו דרך נוחה לחשב את הנגזרת של השגיאה לפי איזשהו קשר שתקוע באמצע. זה מה שהאלגוריתם הזה נותן לנו. זה מה זה האוטפוט הרצוי. יש מורה שנותן אותו. אנחנו בעולם של מורים. זאת אומרת, זה סקלר. סקלר ממשי. אנחנו כל הזמן בעולם של... כבר מזמן עזבנו את העולם הבינארי. תקוותיך לא התגשמו. אז עכשיו אני הולך להגדיר גודל שאני קורא לו דלתא IL. אני הולך להגדיר אותו, ואנחנו נשתמש בו. ודלתא IL מוגדר להיות שווה למינוס הנגזרת החלקית של השגיאה לפי הנוירון ה-SILE, השגיאה לפי הפעילות של נוירון אחד מסוים איפשהו באמצע, כפול הנגזרת של של אותו סיגמואיד של הנוירון של אותו נוירון IL. G זה לפי HIL. נגזרת לפי... כן. לפי האינפוט שלו, לפי ה-H. DG ל-DH. עכשיו, מה הרעיון? לפני שאני אשתמש בזה. הגדרתי איזשהו גודל, ואני אראה לכם, אנחנו נעשה את הדבר הבא, אנחנו נחשב את הגודל הזה עבור הנוירון האחרון, וזה לא יהיה מסובך. אנחנו נראה לכם איך אפשר באמצעות הגודל הזה לחשב את העדכון בקלות, ואני אראה לכם שאם אתם יודעים את הערך של דלתא בשכבה מסוימת, קל מאוד לחשב אותו עבור השכבה שבאה לפניה. אוקיי? אז אם אנחנו יודעים את הדלתא האחרון, קל לנו לחשב את השכבה, דלתא בשכבה M-1, אם אנחנו יודעים את M-1, קל לנו לחשב את M-2, עד ההתחלה. ככה אנחנו בעצם, זאת תהיה הצורה שבה השגיאה תלך מהסוף להתחלה. זה הדלתא, ועם הדלתא, ואנחנו יודעים את דלתא, קל לחשב את העדכון שצריך לעשות. אז זה הרעיון. אז השלב הראשון, זה לחשב את דלתא IM. זאת אומרת, את העדכון בשכבה האחרונה. אז למה זה שווה?
זה שווה לנגזרת של השגיאה לפי הפעילות של הנוירון בשכבה האחרונה. כפול ג'י טאג של האינפוט של הנוירון בשכבה האחרונה. מינוס. עד כדי מינוס. מה הנגזרת של E לפי הפעילות של הנוירון? 2 הולך עם החצי. אז זה שווה ל y0 פחות sin, כשהמינוס פה הלך עם המינוס הזה, כפול g tag hin. אז זה לא היה קשה. זה מתאר לנו את ה... נשאיר את זה כך. לא נדבר על האינטואיציה כרגע. סליחה? כי פה היה s פחות y, והפכתי את זה ל-y פחות s, אז זה הלך עם המינוס. סליחה? שיהיה נוח. אז זה דבר ראשון. הדבר השני שאנחנו הולכים לעשות, תחפשו מה חסר בזמן שאני מוחק. המה? לא, כי אני גוזר לפי S1M. DE לדי S1M. I הוא 1, ובמקרה הזה I הוא 1, אבל הדלטה I מוגדר לכל I. בשכבה האחרונה, מה לעשות? יש רק 1. אבל אני רוצה ביטוי כללי. אז זה הדבר הראשון שאנחנו עושים. עכשיו, הדבר השני, אנחנו מניחים שדלטה I L פלוס 1 לכל I ידוע. אנחנו מניחים שחישבנו, יש שכבה אחת שחישבנו את כל הדלטות לשכבה הזאת. בינתיים עשינו את זה לשכבה האחרונה, אבל אנחנו, נניח שאנחנו יודעים את זה לאיזושהי שכבה לכל העין, לכל הנוירונים בשכבה הזאת. ואנחנו נחשב את הערך של דלטה I בשכבה הבאה. זאת אומרת, בשכבה אחת למעלה. שכבה אחת יותר קרובה לקלט. אני מניח שחישבתי את כל הדלטות לאיזושהי שכבה מסוימת, אני רוצה עכשיו לחשב את הדלטות של השכבה מעל, של השכבה לפני. איך אני עושה את זה? דלטה IL, למה זה שווה? זה שווה למינוס DE ל-DSIL, פעם לא שכחתי את המינוס, כפול הנגזרת של האינפוט HIL. טוב, זה קל. האיבר הזה הוא קל. האיבר הקשה זה הנגזרת. ובואו נסתכל על האיבר הזה. אז מינוס DE ל-DSIL. איך SIL, איך הפעילות של נוירון מסוים בשכבה, איך הפעילות שלו משפיעה על השגיאה? הצורה שבה היא משפיעה על השגיאה היא דרך ההשפעה שלו על כל הנוירונים בשכבה מתחת. נכון? אז ההשפעה מינוס DE ל-DSIL, למה זה שווה? זה שווה לסכום על כל הנוירונים בשכבה הבאה, k שווה 1 עד n l פלוס 1. אני עובר עכשיו על כל הנוירונים בשכבה הבאה, ובודק איך הנוירון הזה השפיע על השגיאה. מה הייתה התרומה שלו לשגיאה?
אז לכל אחד מהנוירונים אני צריך להסתכל על איך השגיאה תלויה בפעילות של הנוירון הפוסט-סינפטי, DE ל-DSK L פלוס 1, שזה איך כל הנוירונים, איך השגיאה תלויה בכל הנוירונים בשכבה הבאה, כפול איך הנוירון הזה, איך הפעילות של הנוירון הזה משפיעה על כל הנוירונים, על הפעילויות של הנוירונים בשכבה הבאה. שזה פשוט שווה לנגזרת של הפעילות של הנוירון ה-K בשכבה L פלוס 1, לפי הפעילות של הנוירון ה-I בשכבה ה-L-ית. ואני אגיד את זה עוד פעם. איך השגיאה תלויה בפעילות של נוירון מסוים? השגיאה תלויה בפעילות של הנוירון הזה לפי איך הוא משפיע על הנוירונים הפוסט-סינפטיים. לפי איך הוא משפיע על כל הנוירונים הפוסט-סינפטיים. ולפי איך השגיאה תלויה בפעילות של כל הנוירונים הפוסט-סינפטיים. כי אני, הנוירון הזה משפיע על... כן. איך נוירון מסוים משפיע על השגיאה? ההשפעה של נוירון על השגיאה היא דרך ההשפעה שלו על הפעילויות של כל הנוירונים הפוסט-סינפטיים. כפול, איך כל נוירון פוסט-סינפטי משפיע הוא עצמו על השגיאה. אוקיי? אז אני צריך לקחת, אם אני רוצה לדעת איך הנוירון הזה תרם לשגיאה, אז אני צריך לדעת איך הנוירון הזה תרם לפעילויות של כל הנוירונים הפוסט-סינפטיים, ואיך כל אחד מהפוסט-סינפטיים הוא עצמו תרם לשגיאה. מה רץ על K? אני רץ על כל הנוירונים הפוסט-סינפטיים. לא. כי אני מסתכל על איך השגיאה תלויה בנוירון ה-I בשכבה ה-L. כן. אבל הוא משפיע על שכבה שלמה. כן. למה? לא צריך לנרמל. אתה יכול להציב, כן, בעיקרון זה מה שאנחנו עושים. אבל אנחנו... כן, זה מה שאנחנו עושים. אוקיי, אז בוא נכתוב רק, נעשה עוד שלב, אז זה שווה ל-K, מ-K שווה 1 עד N, L פלוס 1, מינוס DE ל-DFK, L פלוס 1, לא נגעתי באיבר הראשון, למה שווה האיבר השני? איך הפעילות של הנוירון ה-K בשכבה ה-L פלוס 1 תלויה בפעילות של הנוירון ה-I בשכבה ה-L-ית? אנחנו צריכים... למה שווה SK L פלוס 1? זה שווה ל-G של האינפוט לנוירון הזה. עכשיו אנחנו הולכים... עכשיו האינפוט של הנוירון הזה, במה הוא תלוי? הוא תלוי בפעילויות של כל הנוירונים בצד הפרסינפטי, ובפרט הנוירון... ה-IL שמעניין אותנו. אז כשאנחנו נגזור, מה אנחנו נקבל? אנחנו נקבל את הנגזרת G-Tag של האינפוט, HK L פלוס 1, זה הנגזרת של G, כפול הנגזרת הפנימית, מה הנגזרת הפנימית? נגזרת הפנימית יהיה W, כן? כמעט, KI L פלוס 1. W, K, I, L פלוס 1. קצת קשה לכתוב פה, אבל הסתדרתי. כן.
אוקיי. יש כאן דברים שאתם מזהים? מה זה הביטוי הזה? הביטוי הזה פשוט שווה לדלתא K L פלוס 1, מתוך הגדרה. אז למה זה שווה? זה שווה לסכום מ-K שווה 1 עד N L פלוס 1 של דלתא K L פלוס 1 כפול W K I L פלוס 1. סליחה? בסוף אנחנו כן, כי אנחנו נצטרך לכפול את זה ב-G tag, נכון מאוד. בדיוק. אז מה שאנחנו יכולים להגיד זה שדלתא IL שווה לסכום K שווה 1 עד N L פלוס 1 של דלתא K L פלוס 1 W K I L פלוס 1, וכמו שתזכיר איך קוראים לך? אירה. אמר כפול G tag H I L. אז מה הרווחנו? לחשב את דלתא 1 אנחנו יודעים, דלתא 1 M אנחנו יודעים. עכשיו אנחנו יודעים לחשב את כל הדלתות. אם אנחנו יודעים איך אנחנו נעשה את זה, אנחנו קודם כל נחשב את דלתא 1M, נשתמש בנוסחה הזאת לחשב את דלתא, את כל הדלתות בשכבה M-1, בשכבה M-2, M-3, M-1, עד שנגיע לסוף. מה הדבר האחרון שנשאר לנו לעשות? הדבר האחרון שנשאר לנו לעשות לפני שנצא להפסקה, זה לרשום את כלל העדכון שלנו. נעשה את זה למטה, לא צריך הרבה מקום. למה שווה דלתא WIJL? זה שווה למינוס אתא, הנגזרת של השגיאה לפי WIJL. עכשיו, איך השגיאה תלויה ב-WIJL? היא תלויה לפי התלות של WIJL בנוירון SIL, הנוירון שהסינפסה הזאת מחוברת אליו. אז זה שווה למינוס אתא כפול הנגזרת של DE ל-DSIL כפול הנגזרת של SIL ב-WIJL. זה כבר מתחיל להיראות דומה לדברים שאנחנו מכירים. זה שווה למינוס אתא D אפסילון ל-DSIL. למה שווה הנגזרת של SIL לפי WIJL? אנחנו מסתכלים לפי הביטוי הזה. זה שווה לנגזרת של G. זה שווה ל-G tag בנקודה HIL. כפול מה? FJ L מינוס 1. שזה שווה למה? זה שווה לאתא דלתא, מתוך הגדרה דלתא IL FJ L מינוס 1.
אז אחרי מאמץ לא מבוטל, רבותיי, בואו נראה מה קורה. כי זה הוגדר עם מינוס. הדלטה הוגדר עם מינוס. אז אחרי מאמץ לא מבוטל, בואו נראה למה הגענו. אז קודם כל, יש שני שלבים. יש שני שלבים באלגוריתם הלמידה הזה. אנחנו לוקחים דוגמה, מציגים אותה, זה מפעיל את הנוירונים בשכבת הקלט, על פי ההפעלה של הנוירונים בשכבת הקלט, שזו הדוגמה, אנחנו יודעים להפעיל את הנוירונים, אנחנו יודעים מה תהיה הפעילות של הנוירונים בשכבה הראשונה, בתוך זה אנחנו יכולים לחשב את השכבה השנייה, שלישית, רביעית, עד השכבה האחרונה. זה מתקדם בכיוון הזה. ואז יש איזה אוטפוט. עכשיו אנחנו רוצים לראות מה האוטפוט הזה אומר על עדכון הקשרים. אז מה אנחנו עושים? אנחנו מחשבים את הגודל הזה, דלטה I, במקרה הזה דלטה 1M, אנחנו מחשבים איזה גודל עבור השכבה האחרונה, ואז אנחנו משתמשים בנוסחה הזאת כדי לחשב את הגודל בשכבה M-1, M-2, M-3, עד שאנחנו מגיעים לסוף, ואז יש לנו את כל הדלטות מכאן ועד הסוף, ואז אנחנו מעדכנים את הקשרים בצורה הבאה, שינוי החוזק של הקשרים שווה לקבוע, קצב הלימוד, כפול דלטה IL, אותו דלטה שחישבנו, כפול הפעילות של הנוירון הפרסינטי. זה הכל. אז יש לנו שני שלבים, שלב אחד שהולך קדימה, שזה ההפעלה של הרשת, ואז הולך אחורה, ולכן קוראים לאלגוריתם הזה back propagation, שבו השגיאה הולכת אחורה מהסוף להתחלה, ובאמצעות השגיאה הזאת אנחנו מעדכנים את, מעדכנים את הקשרים. שאלות על האלגוריתם? אז אם אין שאלות, אנחנו נצא עכשיו לרבע שעה הפסקה, ואחרי ההפסקה אנחנו נדבר קצת, נסכם קצת את ה... נגיד עוד כמה מילים על האלגוריתם הזה, ואחרי זה אנחנו נעבור לדבר על דברים אחרים. Thank you.
מבחינת הפלטפורמה שלהם, הם לא הרבה יותר גבוהים מהגלובל. Thank you.
טוב, בשעה הקודמת רבותיי, אנחנו פיתחנו את האלגוריתם של back propagation וראינו איך הוא עובד. קצת היסטוריה, אז האלגוריתם הזה הוא די עתיק, הוא משנות ה-80 של המאה שעברה, וכשהציעו אותו הוא זכה להרבה התלהבות בגלל הכלליות שלו ובגלל שדרך זה של דרך ה-universal approximation theorem שכל פונקציה אפשר לממש וכולי וכולי, זה היה מאוד נחמד והשתמשו בו קצת והיו בו, היו לו כל מיני יישומים, אבל בשנות ה-90 של המאה ה-20 הוא נהיה מיושן והוא הוחלף למטרות פרקטיות באלגוריתמים, באלגוריתמים שהם יותר טובים. דברים השתנו בעשור האחרון עם דאטה סט גדולים וקצת שינויים במבנה של הארכיטקטורה של הרשת. יש היום המון המון בעצם היישומים המובילים שין ויז'ן, וויס רקוגנישן, כל הדברים האלה, הם בעצם מבוססים על רעיונות מאוד דומים לרעיונות שעומדים מאחורי back propagation. זה נהיה מודרני שוב לדבר על back propagation. כמה דברים שרציתי לדבר עליהם איתכם. קודם כל, מבחינת הביולוגיה, אנחנו חוזרים עכשיו לשאלה עד כמה האלגוריתם הזה הוא סביר למימוש במערכות ביולוגיות. אז זו שאלה שעוסקים בה. אחת הבעיות היא האיבר הזה. אז האלגוריתם הזה מבוסס על פרופגציה אחורה של איזה איבר של הדלטות האלה, ולא ברור איזה מנגנון ביופיזי יכול לממש חישוב כזה. יש כל מיני רעיונות, אבל אף אחד מהם בעיניי הוא לא סופר מוצלח. כשזה מוצג בצורה הזאת, זה איברים שהם איברים לא לוקליים. במובן הזה, הרלוונטיות של זה להבנה של חישובים שקורים ברמה של נוירונים וסינפסות, זו שאלה, אני חושב, פתוחה. במוח? קודם כל המוח הוא לא רשת פידפורוורד ברוב המקומות. אולי אם אתה איש צרבלום אז כן, אבל אם אתה איש קורטקס אז הרשת היא ריקארנט. אז קודם כל יש גם הכללות של זה לריקארנט, של איך אתה עושה עדכונים של הרשת, עדכונים מרחביים, עדכונים
דינמיקה זמנית, אתה מחליף אותה בדינמיקה מרחבית, יש כל מיני אפשרויות, יש כל מיני הרחבות של זה, אבל זה בעיה אחת. עכשיו, אף אחד לא יבטיח לך שהמוח עובד כמו back propagation. ומה שאני אומר זה שבאמת יש פה בעיה לחשוב איך זה קורה. מה שאנחנו יודעים על המוח זה לא הרבה, אנחנו יודעים קצת על מניסויים בסלייסים, אנחנו יודעים משהו על איך הזמנים המדויקים של ספייקים בצד הפרה והפוסינפטי משפיעים על שינויים של חוזקים סינפטיים, זה עבודות שאנחנו יודעים מסלייסים או מקלצ'רס, בעיקר מקלצ'רס, פחות מסלייסים, ואנחנו יודעים מעבודות של אינביבו, בעיקר של ספיין אימג'ינג, כמו שאני ראיתי, אני חושב, בשיעור הראשון או משהו כזה, אנחנו יודעים שדברים, על דברים שקורים בסקלות זמן מאוד ארוכות, של שעות וימים, ושם כל מה שאנחנו יודעים זה שהיה שינוי או לא היה שינוי באיזה אזור במוח. אז הקישור של פלסטיות סינפטית למוח הוא, אנחנו לא כך יודעים, אנחנו לא כך יודעים איך לעשות אותו. באמת שהרעיון של חישוב של גרדיאנט ברמה של סינפסות זה רעיון שהוא רעיון מקובל. פחות בהקשר של למידה מפוקחת שאנחנו מדברים עכשיו, יותר בהקשר של משהו שנדבר עליו יותר מאוחר, שזה למידת חיזוק. אבל בכלל זה שאלה של איך אתה מייצג אוטפוט רצוי, כשהאוטפוט הרצוי הזה הוא משהו מורכב. נגיד, לייצג סיגנל של שגיאה, אני קצת מקדים את המאוחר, זה נראה סביר, יש לנו כל מיני רעיונות של איך דבר כזה נעשה, אבל אם כשאתה מקבל מידע מפורט על מה היית צריך לעשות, איזה אקטיבציה של תאים, אז זה לא ברור איך דבר כזה בכלל יכול להיות מיוצג. אז זה שאלה, שהיא שאלה פתוחה. אישוז שדיברנו עליהם, שכמה אנשים כבר העלו אותם, של מינימות לוקליות, מה אנחנו עושים, איך אנחנו מתגברים על זה, ויש כל מיני אפשרויות, אפשרות אחת להתגבר על זה, זה על ידי זה שמריצים את האלגוריתם הזה שוב ושוב מפני התחלה שונים, לוקחים את הפתרון שמתכנסים אליו הטוב ביותר. אחת הבעיות באלגוריתם הזה שזמן ההתכנסות יכול להיות ארוך, זמן במובן של מספר הדוגמאות. אז היום במערכות שיש לנו באינטרנט מיליוני תמונות, אז יש לנו דאטה סט גדולים, אז אנחנו יכולים להציג הרבה דוגמאות. אם אנחנו חושבים על המוח, ששם הלמידה היא אולי מפחות דוגמאות, זה לא ברור איך זה נעשה. ואחת הבעיות זה האיבר הזה, נגזרת של G. G זה הסיגמואיד המפורסם שדיברנו עליו. עכשיו, אם האינפוט הוא באזור הזה, או באזור הזה של סטורציה, הנגזרת היא 0, קרובה מאוד ל-0, אקספונציאלית קרובה ל-0. ואז אנחנו לא יכולים, בעצם אנחנו לא יודעים את האפקט. השינוי יהיה שינוי מאוד קטן, ונצטרך המון המון דוגמאות כדי לעשות שינוי משמעותי בסינפסות. יש כל מיני רעיונות ודרכים לשפר את המצב, עברי מומנטום זה נקרא, כל מיני דברים, אבל זה אישו. נקודה אחרת שרציתי לדבר איתה עליה זה התפקיד של בטא. אם אנחנו חושבים, שאלו אותי קודם, אתה שאלת אותי מה זה הבטא, זה איזה בטא לבחור, אז אם אתה בבעיה מסוימת ספציפית, עם רשת מסוימת, עם בטא מסוימת, אז אתה יודע, כאילו, זה מה יש. שאלה איזה בטא כדאי לבחור. אם אתה בונה רשת, נגיד, אתה רוצה רשת שתבצע איזושהי משימה חשובית, איזה בטא כדאי לך לבחור? האם כדאי לך לבחור בטא שהוא קרוב לאינסוף, שזה קרוב לסטפ פונקשן, או בטא שהוא קרוב לאפס, ואז זה ייראה, זה יהיה בעצם רשת שהיא לינארית. אז יש פנים לכאן ולכאן. אז מה היתרונות של בטא שהיא מאוד קרובה לאינסוף? סליחה, קרובה לאפס, טמפרטורה גבוהה, שזה מאוד שלו, מה היתרון? טעויות, זה תלוי איפה אתה נמצא. למה הוא יהיה גדול? אז אם הפונקציות שלנו הן מאוד מאוד שטוחות, אם הפונקציות הן מאוד מאוד שטוחות, אז אנחנו כמעט תמיד נהיה רחוקים מהסטורציה, ואז יהיו לנו נגזרות שהן שונות מ-0, ואז למידה צפויה להיות למידה יותר מהירה. מה הבעיה בבטא כזה? לא נניח שאנחנו לוקחים בטא שהוא
בטא שהוא מאוד קטן, שזה... מה אנחנו יכולים להגיד על הרשת הזאת בעצם? להפך, אנחנו מצפים שיקח פחות זמן ללמוד, כי הנגזרות תהיינה רחוקות מסטואציה תמיד. למה? אז אם, בדיוק, אז אם הבטא היא כזאת שהפונקציה הזאת היא מאוד מאוד שטוחה כאן, בעצם הרשת הזאת תתנהג כמו רשת שהיא רשת לינארית. רשת לינארית, אנחנו יודעים מה היא מסוגלת לעשות. אנחנו יודעים עוד דברים על רשת לינארית. נגיד כמה מינימות יש לרשת לינארית? אחת. כמה מינימום כפונקציה של דאבים. אנחנו דיברנו על זה אז, שזה בעצם מתנהג כמו פרבולואיד, עם מינימום יחיד. אז אפשר לעשות כל מיני דברים מתוחכמים, נגיד להתחיל עם בטא שהוא מאוד שלו, בטא שהוא... להתחיל עם סיגמואידים שמאוד מאוד... אם אנחנו רוצים לבנות מערכת, להתחיל עם סיגמואיד שהוא כזה, ולאט לאט, עם התקדמות הלמידה, להפוך את ה... כשאנחנו מתקרבים לפתרון הטוב, להפוך את ה... להגדיל את בטא, להפוך את הרשת ליותר ויותר לא לינארית, ובעצם... שיהיה לנו את הטוב מכל העולמות, גם למידה שהיא בהתחלה תהיה מהירה, וגם רשת שהיא מאוד לא לינארית. G לא חייב, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, אתה צריך לבדוק האם האלגוריתם יעבוד אם G הוא לא אחיד לכל השכבות, מה צריך לשנות באלגוריתם. אני לא יכול להגיד לך את זה אופן, אבל אין סיבה שה-G יהיה. אתה גם יכול להחליט שיהיה אחיד לכל השכבות, אתה יכול להחליט גם שאתה מוסיף קשר, נגיד מהשכבה הראשונה לשכבה האחרונה, קשר שהוא קשר ישיר. זאת אומרת, אתה יכול לעשות כל מיני דברים ולשנות את זה. בכל המקרים, האלגוריתם שלך הוא אלגוריתם של למידת גרדיאנט. האם תוכל להשתמש בפורמליזם של בקפרופגיישן או לא, זה יהיה תלוי בפרטים. עוד שאלות? עוד הערות? אז אם אין שאלות נוספות, זה הבקפרופגיישן מסיים את הפרק על למידה מפוקחת. וזה מוביל אותנו לפרק הבא של למידה לא מפוקחת. למידה לא מפוקחת זה למידה בלי מורה. אז מה אתם רואים כאן? מה אפשר להגיד על הנקודה או הנקודות האלה? נמצאות יותר, יש כאלה ביניכם שחושבים שנמצאות יותר קרוב לישר y שווה ל-x. זו דוגמה ללמידה לא מפוקחת. את לא אמרתי לכם כלום על הבעיה, ואתם ישר מוצאים חוקיות, מוצאים איזה מבנה בתוך הקלטים שאתם מקבלים. יש כל מיני דוגמאות ל... הדברים שאתם יכולים ללמוד. מה פה אפשר להגיד?
זה לא בדיוק בינארי. וקצת ליד. ליד בינארי. זה בערך בהתפלגות אחידה אולי. פה יש מבנה גם זמני של שלוש פעמים באזור של מינוס אחד, לא בדיוק, ואז פעם אחת באזור של... סליחה, שלוש פעמים באזור של אחד ופעם אחת באזור של מינוס אחד. עכשיו, כל הדברים האלה אתם למדתם בלי שאמרתי שום דבר על זה. ולמעשה רוב הלימוד שאתם, או חלק משמעותי מהלימוד שאתם עושים, ביומיום יש לו את המבנה הזה, אתם מעטים המקרים שבהן יש מישהו שאומר לכם מה התשובה הנכונה. בדרך כלל, האינפורמציה שאתם מקבלים מהעולם היא הרבה יותר דלה, אין מורה שיושב ואומר לכם כל הזמן מה הדבר הנכון לעשות, אלא אתם מקבלים קלטים מהעולם ואתם צריכים לחפש, ואתם מוצאים איזושהי חוקיות בקלטים האלה. מה טוב בנקודות האלה? האם טוב שזה יהיה 3-1 או טוב שזה... באיזה מובן טוב? אז השאלה היא מה... הנאה זה מושג שהוא קצת... זאת אומרת, כל אחד מדברים שמביאים לו הנאה, אני לא יודע לגבי הנקודות. הנקודות האלה כאבו לך? כאבו למישהו פה? לא, אבל למדת אותם. הם הוסיפו לך משהו? או ידעת מה הם מוסיפים לך? או יכולת לתכנן למה הם מוסיפים לך? הסתכלת והבנת שיש פה איזו חוקיות. ומאוד קשה להימנע מהחוקיות הזאת. אתה לא יכול להתעלם מזה. בעצם זה משהו שאתה, אפילו בלי לשים לב, אתה נאלץ ללמוד את החוק ש... שקורה, נכון? נכון? למדתם משהו. בלי שהיה איזושהי הוראה אקספליסיטית. מה אתם לומדים? אתם לומדים את הסטטיסטיקה של העולם. למדתם משהו על הסטטיסטיקה. במקרה הזה למדתם שיש איזה תבנית טמפורלית. במקרה של הנקודות היה גם אספקטים מרחביים, שנקודות הם יותר נגיד באזור של הקו y שווה ל-x, לא בדיוק, אבל בערך, או שהם בנקודות המסוימות, או שזה תבנית שיש בה גם אספקט מרחבי וגם אספקט זמני, של מבלים 3-1 פה בנקודה אחת ובנקודה אחרת. כן, הייתה איזו שאלה. אז יש כאן, אתה צודק שאתה לא מגיע לכיתה כשאתה טאבולה ראסה, זה נכון לגמרי. קודם כל אנחנו יודעים שתינוקות לומדים את הסטטיסטיקה. עכשיו גם תינוקות צעירים לומדים סטטיסטיקה, פחות או יותר מכל גיל שאתה יכול, שאתה תופס אותו, אז הוא לומד דברים. עכשיו גם הם לא מגיעים בלי מוח, אבולוציה, נמדו באבולוציה כל מיני דברים. במובן הזה יש איזשהו סובסטרט שעליו אתה לומד את הדברים. אבל העובדה היא שאתה מסוגל ללמוד סטטיסטיקה של העולם, או אתה לומד סטטיסטיקה של העולם בלי שאף אחד אומר לך על מה להסתכל, מה לעשות, אתה ישר מקבל אינפוטים ואתה מוצא איזו חוקיות באינפוטים האלה. זאת, אני חושב, עובדה שיהיה קשה להתווכח עליה. כי עובדה אמפירית. סליחה?
אני לא יודע, ראית פה דוגמה, אפשר להתפקח עם הדוגמה הזאת? זאת אומרת, אפשר להתפקח תמיד, אבל זה לא נראה לי מועיל להתפקח על הדוגמה הזאת, שלמדת משהו. בלי קשר לחומסקי, בדוגמה הזאת למדת דברים, למדת משהו על העולם. עכשיו, יש אין סוף מחקרים שמראים בתנאי מעבדה שאנשים ובעלי חיים לומדים סטטיסטיקה. עכשיו, מה בדיוק בסטטיסטיקה אתה לומד? איך אתה לומד את זה? למה אתה לומד? כל הדברים האלה זה שאלות, אתה לא לומד כל דבר. אבל זה שלומדים משהו לסטטיסטיקה של העולם, אני חושב שזה עובדה. אי אפשר להרער על זה. אין טעם להרער על זה. עכשיו, אפשר כל מיני דברים ללמוד. אפשר ללמוד פרוטוטיפים. נגיד, הדוגמה הזאת של המינוס 1 ו-1, אתם אמרתם לי מינוס 1-1, למרות שראיתם, זה לא בדיוק מינוס 1-1, התכוונתם מינוס 1-1 ועוד איזה רעש. אז בניתם במוח שלכם איזה פרוטוטיפים של נקודות, הם או מכאן או מכאן. כשאמרתם לי שהנקודות הן על הישר y שווה ל-x, ראיתם שזה לא בדיוק זה, אבל זה תיאור טוב של הנקודות, נכון, מופיעות על המסך הדו-מימדי, אבל אמרתם לי, הן בעצם בעיקר יושבות על קו חד-מימדי, או אפשר להסביר, רוב מה שיש להסביר על הנקודות האלה, זה שהן על, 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 על קו ולא בכל המרחב. דוגמה שלא דיברנו עליה, אבל כולכם מכירים את זה מחיי היומיום, אתם, כשאתם נמצאים באיזה, לא יודע, אתם נכנסים לבר ואתם שומעים שיחות, ואתם יכולים להבחין מי אומר מה. אתם יכולים להקשיב לכמה שיחות בו זמנית, באיזשהו מובן, למרות שלאוזן שלכם הכל מגיע ביחד. אז איכשהו, המוח שלכם מסוגל לעשות את ההפרדה הזאת ולהגיד זה מגיע מכאן, זה מגיע מכאן, ושוב, זה נעשה באופן אוטומטי, בלי מורה. אז העולם של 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 למידה לא מפוקחת, זה עולם בעצם של למידה של סטטיסטיקות. זה יהיה הנושא הבא של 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 הקורס הזה. יש שאלות? אז אנחנו נדבר על אלגוריתם אחד של למידה לא מפוקחת, אלגוריתם שנקרא Principal Component Analysis, וגם לא ממש נדבר עליו בצורה המלאה, אלא רק ניגע במקרה פרטי שלו. מי שמסתכל בספר ימצא שיש אלגוריתם נוסף, יש דוגמה נוספת של למידה לא מפוקחת שלימדתי בשנים עברו, אבל בגלל שהשנה התחילה באיחור, אני נאלץ לוותר על הנושא הזה ולא אלמד אותו השנה. הנושא שאנחנו מדבר עליו נקרא Principal Component Analysis. ושוב, אני לא אלמד את המקרה הכללי, אני אלמד רק מקרה פרטי שלו. אז אני אגדיר את הבעיה. יש לנו מרחב קלטים. שזה איזשהו וקטור. במימד n, כש-xi זה איזשהו מספרים ממשיים, ואנחנו רוצים לייצג אותו באמצעות וקטור של מספרים ממשיים y, שהוא y1 עד ym, שגם כן yi, מספרים שהם מספרים ממשיים, כאשר m קטן מ-n. זה המטרה שלנו.
לצייר את זה. זה המימד RN. יש לנו דוגמאות שהם וקטורים ב-RN. אנחנו רוצים לייצג אותם באיזשהו, במימד שהוא מימד יותר נמוך. השאלה איך אנחנו צריכים לעשות את זה. השאלה איך צריך לעשות את זה. יש לנו איזשהו שלב של ייצוג, נקרא לו encoding, קודינג, אני יודע, קידוד, שבו יש לנו y איזשהו וקטור של x. עכשיו אני שואל אתכם איך כדאי לי לעשות את זה. עכשיו זה קצת אבסטרקטי, אבל הייתה לנו דוגמה אחת כזאת. נגיד, בוא נחשוב על הדוגמה הראשונה. מה הייתה הדוגמה הראשונה? דוגמה הראשונה, מה היה המימד של n? נזכיר לכם את הדוגמה הראשונה. אוקיי, זוכרים? זו הדוגמה הראשונה. אז מה המימד של n? מה זה n במקרה הזה? 2. הדוגמאות הם הגיעו... הדוגמאות הגיעו מעולם דו-מימדי. כל דוגמה תוארה על ידי שני מספרים. ציר ה-X וציר ה-Y. ואיך אתם הצגתם אותה? אתם הצגתם אותה בעולם חד-מימדי. כי אמרתם, זה היה הנקודות, ואמרתם, אני הולך עכשיו לייצג אותם על הקו הזה. שביצוג על הקו הזה, אתה מוריד את המימד. זאת אומרת שאתה מייצג כל נקודה, לא אכפת לך שנמצאת כאן, אתה מייצג אותה כנקודה כאן. אז כל הנקודות, אתם מטילים אותם על המימד היותר נמוך. אז זה מה שאתם עשיתם בצורה אינטואיטיבית. עכשיו השאלה היא למה לעשות את זה. למה לעשות את זה ככה? נגיד, הנקודות היו מיוצגות, יכולתם לעשות כל מיני דברים אחרים, זאת אומרת, יכולתם, זו צורה אחת של לייצג את הנקודות, אפשר גם לייצג את הנקודות לפי ההטלה שלהם על ציר ה-Y, או לפי ההטלה שלהם על ציר ה-X, או לפי כל מיני דברים אחרים. אתם, סליחה? איזה טעות? לא הייתה טעות בכלל. לא הייתה שום שאלה. איך אפשר לטעות אם אין שאלה? איך אפשר לטעות אם אין מורה? קרוב מאיזה מובן? מה זה נקרא לתאר נכון? אף אחד לא ביקש מכם לתאר שום דבר. אנחנו ניסינו להבין תהליך בעולם. אוקיי. בסדר, אבל... אז מה אתה רצית, מה רצית לעשות בעצם? זה קשור למה שאתה דיברת על הטעות. זה שאני צועק, זה לא אומר שלא אמרת משהו נכון. מי אמר? מה זה אומר לתאר את זה כמה שיותר מדויק? שאם אתה תתאר את זה, אתה תתאה כמה שפחות. אז הרעיון הוא... אם נהפוך את זה למשהו מתמטי, אם יש לנו איזשהו שלב של decoding או reconstruction, זה יהיה שלב של decoding או decoding או reconstruction. אני אסמן את ה-reconstruction ב-x כובע, וקטור x עם כובע, אז הייתם רוצים שהרקונסטרוקציה, השגיאה ברקונסטרוקציה, תהיה כמה שיותר קטנה. אז יש כאן שגיאה, אבל אתם הגדרתם אותה בעצמכם, או לפחות כך אני מבין את מה שאתם אומרים, שאנחנו רוצים לתת תיאור קומפקטי של כל דוגמה,
קומפקטי במובן הזה שאנחנו עוברים ממימד 2 למימד 1, ככה שאם נרצה לשחזר את הדוגמה, נעשה מינימום טעויות. אז צורה אחת לחשוב על למידה של סטטיסטיקה, זו לא הצורה היחידה, וזו צורה מקובלת, והצורה שאנחנו נדבר עליה, זה אנחנו רוצים שהרקונסטרוקציה, אם אנחנו מנסים לעשות רקונסטרוקציה מהמימד היותר נמוך למימד היותר גבוה, בטוח אנחנו נעשה טעויות, אין מה לעשות, אבל שנעשה מינימום טעויות. עוד לא הגדרנו מה זה טעות כאן, אבל שזה יהיה כמה שיותר קרוב. אם אני אקדים... אז יש כאן שני דברים. אחד זה להיות במימד יותר נמוך, ואתה צודק שאתם החלטתם לתת תיאור שהוא במימד חד מימדי. כל מיני דברים אחרים שהתעלמתם מהם. אני לא יודע אם מישהו מכם זוכר איפה היו הטיקים, נגיד. כל מיני דברים שאתם כבר לא זוכרים בדוגמה, אבל כן, יש דברים שאתם זוכרים, יש דברים ששמתם לב אליהם, יש דברים שלא. אבל ספציפית כאן החלטתם לעשות תיאור שהוא חד מימדי, ו... יכול להיות שאנחנו רוצים תיאור שאם אנחנו ננסה מהתיאור הזה לשחזר, השגיאה תהיה מינימלית. עכשיו, שגיאה גם כן, דיברנו על זה שאפשר להגדיר בכל מיני צורות שגיאה, שגיאה ריבועית, אפשר בחזקה 4, אפשר כל מיני דברים, אנחנו נדבר על שגיאה ריבועית. אבל בעיקרון, אותם בעיות שהיו לנו, יש לנו, יהיו לנו כאן. אז בעצם מה שעושים כאן, זה מחליפים את המורה שאומר מה התשובה הנכונה, ואיזה מין מורה פנימי שאומר, אני רוצה להיות מסוגל לשחזר את האינפוט שלי בצורה הכי מדויקת. עכשיו, כדי לתת לכם רלוונטיות למוח, יש כל מיני מקומות במוח שאנחנו רואים דברים כאלה. נניח, אנחנו מסתכלים על המערכת של הגרעינים הבזליים, אז המערכת של הגרעינים הבזליים, אחת הצורות להסתכל עליהן, זה שהיא מתווכת בין הקורטקס לבין עצמו. זאת יש אינפוט שיוצא מהקורטקס, נכנס לגרעינים הבזליים ויוצא חזרה לקורטקס. אבל בדרך הוא עובר איזושהי הורדה של המימד. אז אם יש נניח בקופים, יש בערך מיליארד תאים בקורטקס, ובשלב הכניסה לגרעינים הבזליים, בטריאטום יש כבר 10, יש 10 בשביעית נוירונים, אחרי זה בגלובוס, באינטרנל סגמנט של הגלובוס פלידוס, יש רק 10 בחמישית, ואז זה יוצא דרך הטלמוס שיש בו 10 בשביעית, תאים חזרה לקורטקס עם 10 בתשיעית. אז אנחנו, יש הורדה של מימד ממיליארד למאה אלף ואז חזרה למיליארד. אז הגרעינים הבזליים הם לא סתם מנסים לשחזר את מה שהקורטקס עושה, הם עושים איזה עיבוד של האינפורמציה, אבל בקירוב ראשון לפחות אנחנו יכולים לחשוב שאם הקורטקס רוצה לדבר עם עצמו, להעביר אינפורמציה בתוך הקורטקס, את רוצה להעביר אינפורמציה בתוך הקורטקס, רוצה לחסוך בסיבים. אז תעבירי מינימום אינפורמציה, דרך לעשות מינימום אינפורמציה, זה להעביר את זה דרך איזשהו צוואר בקבוק, שיש פה פחות טעים, פחות סיבים. אבל את רוצה להעביר אינפורמציה כמה שיותר מדויקת. אז אם יש לך מטרה ספציפית, אז את יכולה להגדיר, אוקיי, אני רוצה לצדוק במטרה הזאת. אם אין לך מטרה, את אומרת, אני רוצה לשחזר כמה שיותר טוב את האינפוט. מערכת אחרת שבה רואים את זה, זה מערכת הראייה. יש לנו... convergence מאוד משמעותי ו-divergence, אנחנו עוברים מהרטינה לאקסונים שנכנסים למוח, אין מקום לאקסונים שנכנסים למוח, אז לפחות כך אנחנו חושבים, המימדיות של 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 האינפוט מהרטינה ל-LGN, לתלמוס, היא הרבה יותר נמוכה מאשר גם המימדיות של primary visual cortex וגם המימדיות של הרטינה. אז גם כן יש איזשהו משהו שיש כאן, יש ארכיטקטורה שנראית ככה, יש הרבה תאים באינפוט, מעט תאים בשכבת הביניים, ואז שוב הרבה מאוד תאים באינפוט. אפשר להבין למה יש מעט תאים בשכבת הביניים, מתוך אילוצים של חיוות. ונניח מערכת הראייה, זה לא בלתי סביר לחשוב שהפרימרי ויז'ואל קורטקס רוצה ייצוג כמה שיותר טוב של מה שקורה בעולם, שניתן על ידי הרטינה. אתה מאבד משהו. אתה מכליל... לא חושב מה אתה עושה, אתה מאבד. מאבד באלף. אתה גם מאבד בעין. מוח מאבד, לא... המוח עושה חישובים, אבל לפחות כאיזה קירוב ראשון של מה שקורה, בטוח אתה מאבד אינפורמציה, ואתה רוצה לאבד מינימום אינפורמציה. אנחנו נחשוב על הבעיה שבה אתה רוצה לאבד מינימום
אינפורמציה. דיברת על הקודת הרים הבזרים. כן. קודם כל, זה ככה ארכיטקטורה. למה הם עושים את זה? הקורטקס הוא גדול, אוקיי? אתה רוצה להעביר אינפורמציה מחלקים שונים של הקורטקס, אתה צריך המון המון סיבים. שוב, כאיזה מין, אני עושה עוול לגרעינים הבזליים, אבל אנחנו יכולים לחשוב על זה כאיזה קירוב של איזה דרך להעביר אינפורמציה מחלק אחד של הקורטקס לחלק השני בצורה יותר קומפקטית. יכול להיות יותר פשוטה, כי יותר קל לעשות עיבוד אינפורמציה בעין של אינפורמציה בממד יותר נמוך, או כי אתה פשוט רוצה לחסוך בחיוות. זה צורה אחרת. אז הבעיה שאנחנו מדברים עליה היא הבעיה של... נלך צעד אחורה. ולמידה כך אנחנו לומדים סטטיסטיקה. אחת הדרכים לחמת כמה טוב למדנו את הסטטיסטיקה של העולם היא... על ידי בדיקה של כמה אנחנו מסוגלים לשחזר אינפוטים אחרי שאנחנו מורידים את המימד שלהם. אם למדנו טוב את הסטטיסטיקה, אם יש מה ללמוד גם, אז אנחנו יכולים לעשות את זה יותר טוב מאשר אם למדנו גרוע. זה בעצם מתחש לידי חיזוי? זאת אומרת, אתה יודע אם המערכת אתה בעצם עושה פישוט של העולם? אני כחוקר או אני כמוח? אתה כמוח. אני אומר, אתה יודע כמה צודק? אני אומר, אני כל פעם שאני רואה פרה יותר את זה, ואז אני עושה איזה הפשטה למימד שהמוח מסוגל לקלוט. העניין הוא שבדברים האלה קשה להגדיר מה זה צדקת, זה צדקת בערך. אם אתה מדבר על למידה שהיא למידה סטטיסטית באופן כללי, למידה של הסטטיסטיקה, סליחה, באופן כללי, אז אתה, הדוגמאות יכול להיות שהן דוגמאות נכונות. אז אנחנו מדבר על מקרים שבהם הדוגמאות הן אנלוגיות. אז כשאתה מוריד מימד, אתה בהכרח מאבד אינפורמציה. אז אתה תאבד משהו, ואתה יכול לחמת את כמה איבדת על ידי השוואה של הפרדיקציות שלך, לא בדיוק פרדיקציות, אבל תשווה את מה ש... אם משווים את זה למקורי. תשווה את זה למקורי, כן. תשווה את זה למקורי. עכשיו אתה יכול להגיד, המוח לא משווה את זה למקורי, אבל יש לו אלגוריתמים שאנחנו יכולים להבין אותם בצורה של אילו היה משווה את זה למקורי, אז הוא היה יותר טוב או פחות טוב. המערכת הראייה נניח, זה לא שאנחנו בונים את ה... זה לא שיש לנו מסך בחלק הזה של המוח שאנחנו מקרינים את התמונות. אנחנו עושים עיבוד בעין באורך כל הדרך, אבל שוב, כאיזו צורה לנסות להבין את הארכיטקטורה הזאת, אפשר בקירוב אפס, עכשיו בוא ננסה להעביר מקסימום אינפורמציה במינימום חיוות. וזה מה שאנחנו נעשה ביום ראשון. Hold on. Do you need to get out? No, I don't need to get out.
Okay.